התפארת. מה? יש לך את התפארת. יש לי את התפארת? בין החסד לגבוה. כן, לא חייב מעביר. אז רציתי לפתוח את השיעור באמת בסיפור, שזה תולדות הקבלה לפי החסידות, לפי משל. אז למשל מספר על לפני שגילו את אמריקה היה חוקר, לפני שגילו את אמריקה היה חוקר שרצה לטייל לארצות אחרות ולראות מה נמצא מעבר להרי האופק, מעבר לגבול המוכר של מה שידעו מהעולם עד אז. והוא נסע וטייל וחזר והוא סיפר, וואי, לא תאמינו, יש שם ערים ויש שם יערות ויש שם מדבריות שאין כאן. ולא רק זה, אלא יש שם ציפור כל כך משונה, עם רגליים ארוכות וצוואר של טווס וראש של דרקון וכנפיים של פרה, כאילו, מחושים של פרה, כנפיים של טווס. לא תאמינו מה זה הדבר הזה. כולם אמרו, כאילו, וואי, אנחנו לא מבינים מה הוא אומר, זה נשמע כל כך פנטסטי, אבל אנחנו מאמינים לו, אנחנו סומכים על הבן אדם. אבל איך אפשר בכלל לדמיין חיה כזאת? אז זה היה עוד חוקר שאמר, אני אלך לגלות. וטס אותו דרך מעבר להרי האופק, חזר ואמר, כן, כל מה שהחוקר הראשון סיפר, הכל אמת לאמיתה. הערים שם יותר גבוהים, היערות שם יותר מופלאים, וגם יש שם את הציפור הזאת. ולא רק זה, אלא ציירתי לכם אותה. והוא הוציא רישום והראה להם ציור. וכולם אמרו, וואי, כאילו, כן, זה באמת נראה נכון, זה נכון מה שהוא סיפר, אבל עדיין, כאילו, זה כל כך מופלא. אז היה חוקר שלישי שלא הסתפק בזה, והוא אמר, יש רעיון יותר טוב. וטס ונסע מעבר להרי החושך, עבר את כל הסכנות, חזר ואמר, אז אמרו לו, נו, אז הוא אמר, כן, כל מה שהם סיפרו נכון, הציפור הזאת יש לה כנפיים של טווס, וראש של פרה כמו החוקר הראשון, והיא נראית בדיוק כמו בציור של החוקר השני, אבל הבאתי לכם משהו טוב יותר, הבאתי פה אחת. אז אומרים החסידים, זה משל של חב"ד, כן? שזה תולדות הקבלה על רגל אחת. בהתחלה היה את הזוהר, כן, היו כמובן ספרים לפני הזוהר, אבל באופן כללי הקבלה הקדומה הזוהר מרכז אותה, שהוא רצה לספר לנו על אלוהים איך שהוא תפס אותו. איך שהחכמים של הזוהר השיגו אותו בליבותיהם. והם אמרו, איך עכשיו נתחיל לספר לאנשים את מה שאנחנו חווים? איך נתחיל לספר לאנשים את מה שאנחנו מבינים? זה כל כך רחוק. ואם ננסה, אז אנחנו בוודאי ניכשל בלשוננו. כי לנסות לתאר משהו שאי אפשר לתאר, זה הטעות הכי גדולה. אז הם אמרו, נספר סיפורים. נספר להם על השמש, על הירח, על הדרקונים, גם יש בזוהר, כן, סיפורים. ועל ידי זה יכול להיות שמישהו יבין. ואנשים אכן קיבלו את הזוהר ומאוד התרשמו וקלטו שיש פה משהו מאוד עמוק, אבל איך אפשר לעבוד עם זה עכשיו? איך אפשר להבין מה קורה פה? אחרי זה בא הארי ואמר, אני הבנתי את הזוהר, חקרתי את הזוהר 2 על הנילוס, ואני הבנתי, ואני עכשיו יכול לצייר לכם את מה שנמצא שם. זה לא יהיה כבר רק סיפורים אגדיים, כמו מיתיים, כמו מדרשיים, אלא אני אבנה דיאגרמה מדויקת. אני אראה לכם כל פרט שם שהזוהר תיאר בדיוק איפה הוא נמצא במבנה, ואני אצייר מבנה אחד מאוד מאוד גדול ומאוד מאוד מסודר, שהוא מסביר את כל מה שהזוהר אמר. ואנשים אמרו, וואי, כאילו, כן, זה עובד, זה נכון, אפשר לעבוד עם זה, אפשר להבין את זה, ומאוד התרשמו, אבל עדיין לא הבינו מה המשמעות של זה. ואז בא הבעל שם טוב ואמר, הנה אלוקים. כאילו, זה השלב האחרון, זה החכם השלישי, החוקר השלישי, שכאילו, כל המבנים, כל מה שמתארים, כל מה שבאים להעביר אותנו, בסופו של דבר, זה תיאור של איזושהי מציאות, והבעל שם טוב מבחינת אותו משל, מעביר את זה ככה, זה אכן קיים, זה כאן, לא צריך רק ללמוד את זה. ולנו נותר להאמין להם. אז אנחנו יכולים ללכת בעקבות... למה מה? לנו נותר להאמין. כי כמה בדקו, הכל בסדר. יש לנו שתי אפשרויות, או שניסע מעבר להרי החושך עם המפות שהם נתנו לנו. זה לא מעשי. או שניסע מעבר להרי החושך עם המפות שהם נתנו לנו, או הרי עכשיו החיה הזאת כאן, תמיד הייתה כאן. החכם השלישי גילה לנו שהיא כבר כאן. אז אפשר פשוט לפקוח את העיניים ולראות. אוקיי, זה תולדות הקבלה על רגל אחת, גם עשיתי 3 השלבים העיקריים על הלוח. מה היית עושה עם הרמח"ל במשל הזה? מעולה. אז הרמח"ל נכנס לנו כאן. כאן. אוקיי? הרמח"ל בא והוא בן הדור של הבעל שם טוב מבחינת השנים. אם לא חפיפה מושלמת, אז כמעט אותם שנים, אני די בטוח שגם היה להם חפיפה בשנים. טיפה לפני, אבל כן. טיפה לפני, אבל אני חושב שגם היה להם טיפה חפיפה. לא משנה כרגע. תלמידי הבעל שם טוב בוודאי הכירו את הרמח"ל, ויש שם יחסים מסובכים מבחינה היסטורית, לא חשוב. מה שהרמח"ל בא להגיד זה, יש את הדיאגרמה, אני יכול להסביר לכם מה המשמעות שלה. זה לא רק מפת דרכים, זה מפת דרכים לאנשהו, שכל החלקים שבה מושלמים כדי להגיע לתכלית, כן? תוסיף חיצים לקווים שמחברים את הנקודות. הייתי אומר שהוא פענח את המפה. פענח את הסוד. כאילו, נגיד הארי מדבר באבא, אמא, כן? אבא, אמא,
יסוד, מה שזה לא אומר, כל מיני כאלה, אז בא הרמח"ל ואומר, מה זה אבא, מה זה אמא? אני אסביר לכם, אני אפתח לכם את המפה הזאת, ואז כן, אני יכול לעקוב אחריה מבחינת הרמח"ל, התכלית היא ידיעה. אבל איזו ידיעה? שכחתי הפלאפון שלמעלה. אוקיי, אנחנו נמשיך, ברשותך. אם הבעל שם טוב אומר, כאילו, אני מביא לך את אלוקים, בוא תחווה אותו, בוא תהיה איתו, אז הרמח"ל אומר אותו דבר, אבל הדרך היא דרך הידיעה, רק זה ידיעה של הייחוד. זה ידיעה איך כל הדרכים, כל החיצים במפה בסופו של דבר מובילים למקום אחד, שזה הבורא שהוא טוב ומיטיב. אם אני אבין את המפה, אני אבין את זה, ואני אבין את המציאות לפי המפה הזאת. אני אדע שהבורא הוא טוב ומיטיב, וזה כבר ישנה לי את החיים. זה הרמח"ל. בעל שם טוב הרבה פחות סיסטמטי. כן. אז אני אומר את זה כי אנחנו פה לומדים ובעזרת השם תלמידים של תורת הרמח"ל. אולי הרמח"ל כתב על הציפור הזאת ערך אנציקלופדי, איך היא נולדת, כמה זמן הריון, מה היא אוכלת, מתי היא ישנה. כן, אני חוזר, אני מחפש במשל. כן. לא? הייתי אומר שכן, כן. כתב עליה ספר. כן, זה יותר מזה, זה כאילו לתת את הנשמה של הדברים, לאן זה מכוון. למה לי להכיר את הציפור הזאת? איך הדיאגרמה עוזרת לי להגיע לאיזו ידיעה שהיא אחת? למה יש לה כנפיים כאלה? בדיוק, ספר זואולוגיה. למה יש לה כנפיים? בדיוק, זה כבר מתקרב. כן. בדיוק ככה. אז אנחנו פה לומדים את הרמח"ל, אנחנו בבית מדרש נאו חסידי. לצלצל אליך? כן, זה יהיה ממש... לא מצאת? כן, סליחה. צלצל. סליחה. ממש סליחה. היה את זה ביד ו... מה את המספר? יש את זה, אתה יכול ללמוד את זה בביולוגיה. אתה יכול בסופו של דבר להגיע לאיזו הבנה איך כל החלקים של הפרה הם מתחברים לאיזו תכלית אחת, שזה המשתתפים של הפרה. הנה. אז אתה מבין את הפרה כמכלול, כדבר אחד. אבל זה גם יכול להגיד ש... סליחה, צריך לחזור את זה. תודה. גם נכון יהיה להגיד, זה גם למשל שהרמח"ל בעצמו מביא, שהמפה הזאת היא בלי פענוח, המפה שהארי נתן. כאילו, אנחנו אמרנו זה מפה לציפור, אבל מבחינת הרמח"ל זה מפה לעולם. כי העולם הוא האינסטרומנט שדרכו נבין בסוף את הייחוד של השם. הוא נתן כמה חיות שם, זה כאילו כל העולם? יש לנו מפה לעולם. לא, כשהוא תיאר את הציפור, היא הכילה שם כמה חיות. בואו נגיד משל אחר, אוקיי? נתנו לנו מפה, אנחנו לא מבינים את המפה. אנחנו יודעים שהמפה הזאת יכולה להוביל אותנו להבנה האלוהית של העולם. איך העולם נובע מהמקור, כן? איך העולם הולך לתכלית אחת. אז יש לנו מפה, אנחנו לא יכולים לקרוא את המפה. כי כתוב בדברים כאלה, יסו, מה זה אומר? אז הבנתי שיסו זה ישראל סבא ותמונה, שהם חלקים של אבא ואמא, אבל זה לא עוזר לי כלום, אני לא מבין מה זה אומר על העולם. יסו? יסות, זה ראשי תיבות. זה לא משנה, זה פרט, לא משנה. נקבל את זה שאומרים לנו, יש אבא, יש בשמיים אבא, יש אמא, יש זכר, יש נקבה, כן? מתוך אבא ואמא יוצאים עוד כל מיני פרטים. מה זה עוזר לי? אני לא מבין מה זה אומר. הרמח"ל המטרה שלו זה להגיד, זכר זה האלוקות כמו שהיא משפיעה. נקבה זה האלוקות כמו שהיא מקבלת, כאילו הבריאה. בריאה מקבלת. הלב שלה זה הנקבה הזאת. אבא ואמא זה דברים שהם בדרך כדי להגיע לפה מהמקור. וכן הלאה. שמולידים את זה, אחראים על הגידול של זה. וכן הלאה. אז כאילו נתן לנו את המפתח להבין את המפה. כשבסוף זה אמור להפוך להבנה קיומית, לא הבנה אינטלקטואלית בלבד. כי אם אני חי בעולם שהוא מפוזר ומפורד וכל דבר נראה לי סותר אחד את השני, בין אם זה ככה בעולם ובין אם זה ככה בתורה, אז אני חי מציאות מבולגנת. והרמח"ל הפרויקט שלו זה לעשות לנו סדר. בתורה וממילא במציאות ובחיים, לתוך מציאות שהיא כאוטית. כמו שאנחנו חווים היום וכמו שגם הוא חווה בזמנו. את ההיסטוריה. אוקיי? טוב, אז התלבטתי... אני יודע אם מתלבט עם... נתחיל מהטקסט שהבאתי, ונראה מה נעשה, אם נסיים אותו מה שאני לא מאמין, או בשיעורים הקרובים. הטקסט שהבאתי הוא הקדמה. אז אני אספר טיפה את ההיסטוריה של הרמח"ל, כדי שנבין מה זה הספר הזה, שזה הקדמה שלו. זה ספר שנקרא חוקר ומקובל. אפשר כבר לחלק את הדפים אצלי. אני לא יכולה, יש לי בעיית גם... תודה. עכשיו, הבעיה בזה זה שאנחנו מתחילים לקרוא ואני רציתי... לא, אנחנו נהיה ילדים ממושמעים. אז חוקר ומקובל, כן? הרמח"ל התחיל את חייו
דתו, ומסופר שעד גיל 16 הוא כבר סיים את הש"ס, וסיים את כל כתבי האריזה, היה בחור מוכשר. עד גיל 16 סיים את כל כתבי הרמח"ל, סתם. אז זהו שלא, חכה לסיפור. אז... והוא הספיק גם לחבר ספרים על מדע, מה שהיה מדע בזמנו בעיקר על ספרות ולשון, וגם לחבר הצגות, שזה היה משלוח. לחבר מה? הצגות. הצגות ושירים. זה לא היה כל כך רגיל ליהודים, אז באיטליה זה היה יותר מקובל. שלום, ברוך הבא. אז אנחנו מדברים על תורת הרמח"ל, משה חיים לוצאטו. נתחיל מההקדמה לספר שנקרא חוקר ומקובל. איך קוראים לך? משה. שלום משה, אני שחר. ברוך הבא. התחלתי קצת לספר את סיפור חייו של הרמח"ל, אנחנו ממש בהתחלה, גיל 16. עכשיו, בבית מדרש הוא התחיל ללכת אליו של רבי ישעיהו בסן, מי שזה מעניין, בפדובה, באיטליה. הייתה חבורה של אנשים שככה הצטרפו ביחד, ואמרו נעבוד את השם ביחד, העיקר זה הביחד, כן? ונעשה לעצמנו כל מיני תקנות שמחזיקות את עבודת השם המיוחדת שלנו, שהדבר העיקרי היה שהם לא עובדים רק בשביל עצמם, אלא מבחינת הכוונה הם מנדבים את העבודה שלהם לכלל ישראל. והם אמרו, נעשה לימוד זוהר בלתי פוסק. תמיד יהיה מישהו בבית מדרש שלומד זוהר. 2 בלילה יש מישהו לומד זוהר. 6 לפנות בוקר יש מישהו לומד זוהר. תורנויות. היה להם כל מיני עניינים כאלה, ואסור לכעוס. כאילו מישהו כועס, אז החבר שאומר לו, זוכר שאסור לכעוס? אז חייב עכשיו לוותר. דברים כאלה, והרמח"ל שהיה, אני חושב, הכי צעיר שם, עד מהרה נהיה מנהיג החבורה, כי הם זיהו את הפוטנציאל שלו, וככה הוא חי את חייו, עד שבגיל 20, לפתע, הוא קיבל גילוי מרעיש מהשמיים, ובעצם בחוויה שלו הוא שמע קול. מדבר מתוך עצמו, קול של מלאך, שאומר לו, אני ירדתי לגלות סודות עליונים, ואתה תתחיל לכתוב. ואף אחד לא שם לב, אבל הוא כותב וכותב וכותב וכותב. אבל הוא לא מתייחס לעצמו כמו נביא. לא. יש שם אחר, לא במושג נביא. לא, הוא אמר שזה לא נביא, הוא פשוט כתב מה שהוא קיבל בקול. יש תאר שונה לזה, כאילו... המילה נביא לא הופיע ממה שאני... לא נביא, אבל יש תארים... בעל מגיד. מגיד זה מלאך מגיד. מגיד. מגיד זה מלאך שמתקשר סודות תורה. ואנחנו יודעים, נגיד, על בית יוסף, מי שחיבר את השולחן ערוך, קיבל סודות ממלאך. הגר"א כמעט קיבל סודות ממלאך, אבל לא הסכים. שם טוב. בעל שם טוב סיפור אחר, נשמה זה לא מלאך. כן, בעל שם טוב למד מרבנים שאינם בין החיים, כן, אחי השילוני. אבל פה אנחנו מדברים על מלאך. רק מה, הוא כותב את הסודות, ומסתבר שהסודות האלה הם לא סודות סתמיים, הם סודות מאוד מאוד מרעישי טפחות. כאילו, בין היתר הוא מחבר זוהר חדש. עוד ספר זוהר, הוא אומר, גילוי של הזוהר זה לא מספיק, צריך לחבר עוד זוהר עכשיו. ויש את הספרים האלה, את הזוהר הראשון והשני? חכי. התשובה היא שאת רובם אין, בגלל מה שקרה אחר כך. הסוד זלג, דרך אחד התלמידים שלו שמאוד התלהב מזה, שהנה יש לנו פה את המשיח, או מישהו שכמעט משיח שיכול להביא את המשיח. התחיל לפרסם לרבני ונציה. המחר זה גם היה אחרי שבתאי צבי? בדיוק, זה הרקע. אחרי. זה הרקע החסר, אחרי ולא הרבה אחרי. וואו, זה היה מאוד כאילו מעיז. בדיוק. כל העולם היהודי חרד מגילויים בדיוק מהסוג הזה. כן. מי אמרת? שבתאי צבי. כן, אמרת את השם משה חגיז? או שדמיינתי? לא, אמרתי מעיז, זה מאוד מעיז. לא נורא, כן. לא, הוא חשב חגיז. אז מעיז, בדיוק, למה? כי יש אנשים כמו משה חגיז, שיש רודפי שבתאים, כן? השבתאות ירדה למחתרת, אבל ברור לכולם שהיא עדיין קיימת, ויש אנשים בסתר שעוד רוכשים את הסודות האלה שהסירו את העולם היהודי והפכו אז רגע, זה התגלה ואז מה קרה? אז התגלה ואז אמרו לרמח"ל, אז כאילו, מה עושים עכשיו? העולם היהודי, הרבנים הכי גבוהים באמסטרדם, אומרים, מה אנחנו עושים עכשיו, כן? יש לנו את הבן אדם הזה, הוא צעיר, הוא לא אמור ללמוד קבלה לפי התנאים, כן? והוא כותב, לא רק שהוא לומד, אלא הוא כותב לנו, כאילו, הנה, אני כותב את הזוהר שלו. לא, זה הרמח"ל. אבל מה, זה שאחד התלמידים שלו גילה את זה והעביר את זה. אז אני אומר, אז הרבנים לא ידעו מה לעשות. ואז התחילה ההתלבטות, אז מה עושים? יש אומרים שהוא שבתאי והוא מחשף, והוא עובד עם הסדרה אחרא והוא הכי גרוע שיש. ויש אומרים, מה אתם רוצים ממנו? מה הוא עושה? רק כותב דברים יפים, נכונים. מבחינתנו כל מה שהוא כותב זה נפלא. והתחיל ויכוח בתוך הרבנים, שכאילו התנהל מעל הראש שלו. בסופו של דבר הגיעו להחלטה, אמרו, אוקיי, אתה רוצה, אבל אתה רוצה ללמוד, תלמד,
אתה רוצה לכתוב, תכתוב, אל תפרסם שום דבר. אסור לך יותר לפרסם קבלה. זה הרמח"ל לא פרסמו? אסור לך לפרסם קבלה, כל הכתבים שלך, אנחנו שמים אותם בתוך תיבה, ושישארו איתך. זה הגיוני. מה עושה בן אדם שאומרים לו דבר כזה? הוא אומר, מבחינתי הקבלה זה החיים שלי, זה הנשימה שלי, אני לא יכול בלי זה. מה הוא עושה? ממשיך ללמוד לעצמו, וממשיך לכתוב, רק לא סודות בלשון הזוהר, כן? הוא לא כותב את אותם סודות, כאילו משיחיים, נוראים של עולם הבא, שהוא בהתחלה, הוא כותב ספרים כמו זה. דרך השם זה היה בשלב דרך השם זה בשלב השלישי, רגע. אוקיי. אבל יפה, יפה. אז דעת תבונות לדוגמה, הוא אומר, אני עכשיו לא אכתוב לכם יותר זוהר, אלא אני אסביר לכם מה המשמעות של הדברים. לפני שהגעת דיברנו על זה שהקבלת הארי זה כמו מפה, אבל לא ברור לאן היא מנחה ולא ברור הכל בקודים. כן? מבחינת הרמח"ל הוא אומר, אני פשוט אסביר לכם מה כתוב פה. לאן זה מוביל, שנקרא את זה בעזרת השם, ומה כל הסימנים אומרים. ככה אפשר להבין את זה, אז הוא כותב ספרים כמו דעת תבונות, שאין בו מילה אחת של קבלה, אבל הוא כולו קבלה, מבחינת המשמעות שלה, וספרים כמו חוקר ומקובל, שזה ההקדמה שאתה נקרא היום. מה זה חוקר ומקובל? הוא החליט שהוא כותב זה המגנום אופוס בעצם, כלומר החיבור הכי גדול וחשוב. זאת היה המגנום אופוס? זה לא המגנום אופוס, מגנום אופוס נקרא חוקר ומקובל. כן, אבל מה המגנום אופוס שלו? חוקר ומקובל. מאמר הוויכוח בשמו השני, לא תמצא אותו כמעט מודפס כמו שהוא כתב אותו, אלא תמצא מתוכו את הכרך פתחי חוכמה. שזה המגנום אופוס כמו שנמצא אותו היום. אני אכתוב את זה. רגע, ומצאו את הכתבים האלה שלו? רגע, ממשיך. זה במתח, נכון? בטח. בטח. בינתיים לא צריך למצוא, הם אצלו. בינתיים הכל בסדר. לא, טוב. אוקיי. אז חוקר ומקובל אומר, אני רוצה לפתוח את הסיפור הזה של להבין את הקבלה. אני רואה שהעולם הוא בוקה ומבולקה. קודם כל אי אפשר, העולם היהודי לא יכול להתקיים בלי הקבלה, מבחינת הרמח"ל, ובית אף אחד לא מבין אותה. אז מה עושים? אז הוא עוזר את חלצה וכותב. כן? זה בנוי כדיאלוג בין פילוסוף לבין מקובל. הפילוסוף בא למקובל ואומר לו, אתם המקובלים, למדתי כל מה שאתם אומרים, הכל זה שטויות, הכל זה גרוע, הכל זה כפירה. אז המקובל אומר לו, אתה בטוח שהבנת? רגע. בוא תסביר לי מה הבנת. וככה מוליך אותו להראות לו שהוא לא הבין כלום. ואז ברגע שהסלייט is clean, ברגע שהגענו לנקודת אפס, אז הוא מתחיל להסביר לו. וההסבר הוא מובן ובהיר ונהיר והגיוני ורציונלי. על זה אחרי זה קמו על הרמח"ל, אמרו לו, לא, אתה לא הבנת, אבל לא משנה, זה כבר פרשה נפרדת, אנחנו כרגע ברמח"ל. ואז הוא מחלק את התשובה של אותו מקובל לאותו פילוסוף מדומיין לחלקים. חלק ראשון הוא אומר לו, קודם כל רק תלמד את הקודים, כן? רק מה כתוב. את המשל זה נקרא, כן? את הקודים הלא מובנים של המפה, אתה צריך להכיר את המפה לפני שאתה רואה את הפענוח שלו. אז הוא מחבר 10 פרקים בלשון המשנה, עברית חז"לית, אפרופו, של המשנה, שבה הוא מסכם את כל קבלת האריזל, שזה ככה כתבים, ב10 פרקים קצרים. אבל מי שלא מכיר לא יכול להבין מה כתוב שם, זה בסדר. אחרי זה הוא אומר לו, עכשיו נתתי לך את המפה, עכשיו אני אתחיל את הפענוח. והפענוח עצמו הוא קורה בשני שלבים, שמרכיבים את הספר כרך פתחי חוכמה. 138 פתחים קצרים, שעל כל אחד מהם יש פירוש ארוך, שמסביר אותו ופותח אותו. וזה הספר חוקר ומקובל. זאת אומרת, הוא כותב פתחים ופירוש. על פניו, כן. למה על פניו? כי אחרי זה באקדמיה אמרו, רגע, לא בטוח, זה הכל מהרמח"ל, אולי זה תלמידים שלו, מבחינתנו, כן. וזהו, הוא הסביר בעצם גם את המשל, המפת דרכים שלנו לעולם העליון, וגם את הפענוח של כל החלקים, והוא סיים את משימתו, נכון? באים רבני אמסטרדם ואומרים לו, אתה עברת לשבוע שלך, אמרנו, אל תפרסם, אתה מפרסם. כן? אז הוא אומר, רגע, קודם כל, השבעתם אותי בכפייה, זה לא תופס מבחינת ההלכה, אני עם הקדוש ברוך הוא בסדר, א', ב', אתם אמרתם לא לכתוב לשם הזוהר, זה לא זוהר, זה קבלה כאילו לעמך, כאילו, אני רק מסביר. התחיל כל הסיפור להתפוצץ מחדש, רדיפות, חרמות, גידופים, מה שאתם לא רוצים, ואז אמרו, כל התיבה הזו של הכתבים שישבנו אצלך, לוקחים אותה וקוברים אותה אי שם, מלא שרפו גם, את הרוב קברו, והרמח"ל נודע כשם פרסונה נון גרנטה בעולם היהודי למשך כמה וכמה שנים. הוא עצמו אמר, נמאס לי מהסיפור הזה, אני בורח לארץ ישראל, עלה עם המשפחה שלו לארץ ישראל, ונפטר כעבור שנים אחדות ממגפה. כמה שנים היה פה? הוא היה פה 2 אני חושב. באיפה בצפת? זה בעכו, יש את השול שלו בעכו, בית כנסת שלו בעכו.
בעכו? כן, היה בעכו, נקבר בכפר יאסיף. תודה רבה, בדיוק. 3 שנים. בכפר יאסיף? מ-47. בכפר יאסיף? כן. אפשר ללכת. מה, גרו שם יהודים? 41 עד 40. בעכו זה מיוזיאם. יש לי פה את זה סתם מיזם, זה לא קשור אליו. אז רגע, איך הגיעו המידע של הרמח"ל פה? אז מה קרה אחר כך, אחרי פטירתו? רגע, בסוף אולי ימיו- גם שמו אותו בכלא אפילו איזה שלב, לא? כלא היה לא שלב שם. שניסו לאסור אותו? רבי יעקב עמדין יכול להיות אסר אותו? שניסו, אני לא קראתי את כל ההיסטוריה של הפולמוס, הם בטוח לא הצליחו כי על זה כן הייתי. אוקיי. כן. אז לא היה ומשה לו חג'יז אף היה אחד? העודף העיקרי שלו. לא, רבי יעקב עמדין גם לא פחות. יכול להיות. לא היה לו חברה, חסידים, כזה, ככה? לא. היה לו. היה. כן. אז הוא לא למה הם לא בלעדיהם. שמרו למה הם את לא? הכתבים שלו? אני חושב שהם העתיקו. הם העתיקו וחלק מהעתקות נשארו. זה מה שיש לנו זה הרבה מהעתקות שלהם. הבנתי. כן. אבל יש חוקרים שמדי פעם טוענים שהם מפרסמים כן, ספר כן. חדש, שהם מצאו משהו, כי כן? מוצאים מדי בדיוק, פעם. מוצאים, זה בדיוק הסיפור. רגע, אנחנו עושים פה. אולי זה ישתמר בגלל שזה היה קדוש. בסוף זה ימיו ישתמר. בסוף ימיו בארץ ישראל הוא מספיק לחבר עוד 3 ספרים. אחד מהם דרך השם, שזה סיכום המציאות על רגל אחת. דרך השם. המציאות על רגל אחת, העולם על רגל אחת, כמו שאתה עשית לי 3 שיעורים. זה בעצם כל המציאות מהפרספקטיבה של האמונה, מהפרספקטיבה של התורה, איך שהרמח"ל תפס אותה. באמת ספר כזה קצר, אבל הוא נותן את הכל. בצורה מסודרת, מאורגנת. וההקדמה שלו באמת אומרת שצריך סדר, ולכן אני כותב את זה. ספר שני, מסילת ישרים, שהמטרה שלו זה אי אפשר רק ללמוד, צריך גם להיות אנשים טובים, בואו נראה איך עושים את זה. זה בעצם העיקר. אגב, גם חובר כדיאלוג במקור, ואחרי זה הפך לסדר מסודר. והשלישי זה הצגה. עוד הצגה שנקראת לישרים תהילה, שזה ויכוח בין תכונות המוסר השונות, עד שבסוף מגיע פתאום. כן. והגר"א, הגאון מווילנה, שהיה דווקא מאוד מקובל בעולם היהודי, דור אחר כך, מאוד העריך את כתבי הרמח"ל. מאיפה היה לו? מה? מאיפה היה לו? אז חלק כן יצאו, נגיד דרך השם, מסילת ישרים כן יצאו, ואחרי זה כן הדפיסו חלקים מהדיר במורום. אחרי הפטירה של הרמח"ל כל זה שקע. והרבה בזכות הגר"א קיבל עדנה חדשה, אבל כבר לא היה את הרוב. כן? מסילת ישרים הפך לנכס צאן ברזל של תנועת המוסר, ובעצם ספר מוסר הכי בסיסי והכי מוצלח אולי, בעולם הכתיבה הזאת. בישיבות המוסר וכן הלאה, כולם עובדים איתו. ובתוך העולם הזה של ישיבות המוסר, אז היה אדם בשם הרב חיים פרידלנדר, שלקח על עצמו ממש במאה ה-20, לקח על עצמו לעשות כל מה שאפשר כדי למצוא מה שאפשר ולהוציא מה שאפשר, ומזה הספרים הירוקים האלה, בהוצאה הזאת. שבאמת הוציא הרבה והדיר וניקה מטעויות והוסיף הקדמות ומבואות וכן הלאה. והיום עדיין ממשיכים למצוא ולהוציא מדי פעם דברים ממה שעוד אפשר. מאיפה? וכולם כמובן ממה שאפשר, מהעתקות של תלמידים, מדברים שכן שרדו איכשהו. אבל לא פתחו את הקבר הזה, שמעת? אנחנו לא יודעים איפה זה. אז כמובן החלום של כל חוקר, זה לא כל תלמיד. אולי פתאום ימצאו את זה וזה נשתמר. אז הלוואי, כן. זה אפשר, יש על מה להתפלל. זהו, זה הסיפור של רמח"ל, רגל אחת. כל זה כדי להגיד שאנחנו לומדים את ההקדמה של חוקר הוא מקובל. רגע, אז החלק הראשון שלפני כרך פתחי חוכמה, מה השם שלו? החלק הראשון של חוקר מקובל יש לו שם? יש, כן, 10 פרקי משנה. 10 פרקי משנה, אוקיי. הוא נקרא גם, נראה לי, כללות האילן. אוקיי. כללות האילן הקדוש. אני אכתוב את זה גם. תודה. כאילו, בתגובה, או במקרה, בתגובה לוויכוחים והתנגדות מהרבנות, כל השלבים של הרמח"ל, זה הפוך להיות, אפשר להגיד, יותר נגיש? מה השאלה? יותר accessible, יותר נגיש. בזכות... בכל שלב, כאילו זה... זהו, שאלה יפה, נכון? כי לכאורה כן. לכאורה בשלב הראשון, הגילוי מפי המגיד, הוא כותב בלשון זוהר, מי יכול להבין את זה? גם את הזוהר אפשר להבין, גם את הזוהר של רמח"ל אפשר להבין, מה עברתי, כן? כן. ואולי בזכות הרדיפות, יכול להיות שבזכות הרדיפות, ככה לפחות גם הרב שלי מפרש. he toned it down. בדיוק. זה היה לטוב יותר. אף מקובל אחר לפניו לא עשה כזאת עבודה של הנגשה, ואפשר להגיד גם שאחריו לא באותה רמה. כולם היום מתחילים מהרמח"ל. לפחות בקבלה הליטאית, קבלה ספרדית סיפור אחר, קבלה ליטאית ולדעתי גם חסידים שעושים קבלה ולא רק חסידים. אבל הוא גם היה ספרדי, הוא היה מאיטליה, לא? איטליה זה סיפור אחר, זה כזה בין לבין. זה שילוב זה כאילו. נוסח אחר, כן. כן, הם גם רואים את זה ככה. התלמיד של רמח"ל, אני אגיד רק במילה, שקראו לו רבי משה דוד ואלי,
יש לו הרבה כתיבה על דברים כאלה, מה זה אשכנזים, מה זה ספרדים, זה כל גדול, גם הארי היה חצי אשכנזי, חצי ספרדי, אמא ואבא שלו. כן? חצי. תכלס כולם מבבל, לא? ויליד ירושלים. אז מה זה מדהים, הגדולים היה בדיוק שילוב. אז רגע, רמח"ל והארי, זה שתי מהגדולי הגדולים, בוא נגיד. אז מאיפה באים האשכנזים? מספרד גם. כן, פשוט אבל בשלב של... כולם באו מבבל. בשלב של הארי, כאילו. אברהם אבינו הגיע מבבל, אז נכון. כל הגלויות הלכו לכל מיני מקומות. כל מגן עדן. כל מיני. הייתי הולך מה היה קורה? אור כסדים, אבל הלכת... אם היא הייתה חכמה ולא הייתה מתפתה מהנחש. רגע, אז אני מרגיש אולי נגיע לזה, אני מקווה, בהמשך השיעורים, אולי בשיעור השביעי. אז הראשון זה כללות האילן הקדוש, זה 10 פרקי משנה. השני נקרא פתחי חוכמה ודעת. זה הרחבה זה ספרים שקיימים? כל זה קיים. אוקיי. זה הרחבה של מה שהארי אומר, זה הרחבה של המפה, של הקודים. כאילו בצורה, שהרמח"ל חושב שהיא מתומצתת, נגישה, תכלס אי אפשר להבין את זה. אתה מדבר גם על 1 וגם על 2, שניהם כאילו לא מובנים בין... כן, כן. 3 זה הפתחים, 4 זה פירוש הפתחים, ו5 הוא עשה כזה, בסוף החוקר אומר לו כאילו, אוקיי, וואי, כאילו למדנו מלא, אבל נגיד מישהו מתחיל, הוא רוצה להתחיל, הוא לא יכול להתחיל מכאן, מאיפה היית ממליץ לו להתחיל? ואז הוא עושה כזה משהו נעים למתחילים. אז מלמטה למעלה. זה אני לא זוכר קוראים לזה, זה רק במאמר הוויכוח עצמו מופיע, אבל לא משנה. הקדמה, למתחילים, אוקיי. אבל כל זה הספר עצמו שהוא בנוי כדיאלוג, ובהתחלה יש שם ויכוח, ועד מהרה הוא הופך להיות רב ותלמיד. אני רציתי לקרוא את ההקדמה. רגע, האחרון זה לא דרך עץ חיים? לא. אז מה זה דרך עץ חיים? שאלה טובה. זה הראשון אולי? לא, דרך עץ חיים זה כאילו פה. לכאורה, זה אמור להיות הקדמה לכלך. דרך עץ חיים. דרך עץ חיים זה הקדמה לכלך. אז יכול להיות שעשיתי פדיחה וזה לא עובד ככה? לא משנה. דרך עץ חיים? דרך עץ חיים. זה הרמח"ל, לא הארי. כן, עץ חיים זה הרמח"ל. לא, עץ חיים הארי, אוקיי, דרך. עץ חיים זה הארי, ודרך עץ חיים זה הקדמה, גם כן הקדמה אחרת, מאוד ארוכה, מפותלת עם הרבה רעיונות. כן, אוקיי. אבל כל זה מתחיל מההקדמה, שבה הוא בעצם פורס את השאלה מה זה קבלה ולמה היא חשובה. פה כתוב משעת מתן התורה, כל הקבלה התקבלה בשעת מתן תורה? זה, את לא יכולה להתחיל מהראש שלהם, צריכה להתחיל מהדבר. לא, אמרת להתחיל מלמטה, כי אנחנו לא מבינים את מה שקורה למעלה. לא, צריכה להתחיל מהפה. אוקיי. אז אני אקרא, ובבקשה, אני חושב שנקרא קצת ונסביר, ואני מקווה שנגיע עמוק לתוך הטקסט, כי זה טקסט נורא מעניין. אם למישהו יש הערות תוך כדי, אז כן תעצרו אותי, בבקשה. וזה הקדמה על איזה ספר? סליחה? זה הקדמה לספר, כל ספר חוקר הוא מקובל. כל הקומפלקס הזה, זה הקדמה שלו. מפיו? מפי קודשו, בדיוק. אוקיי, אז ככה. כן. רגע. אין לי כאן שתי הנרות שנשארו. אני אעשה אחד. תודה. אוקיי. כן. יש טיפה צריך למחות אחרי המילים הרבות האלה, לפני שאנחנו נכנסים לתוך הטקסט עצמו. השם אלוהי ישראל, אבינו שבשמיים, אשר בחרנו בנו להיות לו לעם סגולה. זאת נתן לנו לאות אהבתו, אשר הוא מבדיל אותנו מכל העמים, ידיעת שמו הגדול וסוד מעשיו הנפלאים, שאי אפשר לשום בריאה לעמוד עליהם, אלא במה שהוא מאיר עיניהם ומאציל עליהם מרוחו. וכן אמר אליהו, כלומר בספר איוב, אכן רוח היא באנוש ונשמת שדי תבינם. ועל דבר זה נאמר, כוח מעשיו הגיד לעמו. אני כן אגיד שיש פה קודם כל תפיסה שהידיעה, ידיעת הסוד, ידיעת תורת הסוד, זה ביטוי לאהבה. כן, זה בעצם... אבל הביטוי לאהבה זה המעשים שלו והבחירה שלו. הביטוי לאהבה זה הידיעה. כן, ידיעת שמו הגדול וידיעת סוד מעשיו הנפלאים. זה לא מה שאני הבנתי. כאילו, כל המעשים שלו, מעשיו הנפלאים,
שאנחנו עובדים עליהם, לא, זה ככה, בעצם מה השם אלוהי ישראל, כן? זאת נתן לנו לאות אהבתו, ידיעת שמו הגדול, וידיעת סוד מעשיו הנפלאים. אוקיי. עכשיו, יש פה תפיסה שהמעשים של השם, המעשים של אלוהים הם נפלאים. והם הרבה יותר, נכון, הם הרבה יותר רחבים ונוראים ממה שאנחנו יכולים להבין ולראות בעיניים. כמו שאומר, אי אפשר לשום בריאה לעמוד עליהם. לא, רק עצם הלידה של מישהו, עצם ההיריון ולידה זה משהו... אז ההיריון ולידה זה סוד, כן? כן, אבל זה גם מופלא. אנחנו יכולים להתייחס לזה באופן בנאלי, וזו חוכמה נפלאה, שאנחנו מתחילים רק לגלות אותה בחוכמת הרפואה. האמירה פה זה שמכל הדברים האלה יש בהם רבדים מעבר למה שאפשר להבין, אפילו במדע, ואפילו בהתבוננות, כן? אלא מה צריך, כן, שזאת הנקודה השלישית, מה צריך שהבורא יאיר את עינינו, כן? ויאציל עלינו מרוחו. כלומר, יש שני סוגים של ידיעה, כמו שהוא כותב גם בספר דרך השם. יש את הידיעה מהסוג הרגיל, בין שהיא תהיה אינדוקטיבית, דדוקטיבית. אני משתמש בשכל שלי, אני רואה דברים בחושים, ובאמצעות השכל בונה כללים, שככה הידיעה האנושית מתקדמת. ויש סוג אחר של ידיעה, שזה שהבורא פותח לי את העיניים ונותן לי לדעת. ויש דברים שרק ככה אני יכול לדעת. את הסודות האמיתיים של הבריאה אני יכול לדעת רק אם הוא מגלה לי את הסוד. כן, הוא מאפשר לי לראות. שזה סימן של אהבה. אוקיי? ויש לנו פה כמובן גם את ידיעת שמו הגדול. לא רק מעשיו הנפלאים, אלא גם ידיעת שמו הגדול. זה כאילו להכיר אותו. עכשיו הוא אומר ככה. ולפי שהסתיר הוד שכינתו מן הארץ וצמצם אותה בשמיים, כמו שכתוב, השמיים שמיים להשם, והארץ נתן לבני אדם, נמשך מזה שבני אדם לא ידעו ולא יבינו אל פעולות השם לאמיתם. וכמו שהוא מנהיג את עולמו באמת, אלא תלו הכל בטבע ובמערכות השמיים וכסיליהם. והכופרים הראשונים חשבו לעבוד את כל צבא השמיים בדרכים הידועים להם, שיהיו ממשיכים כוחותיהם למטה על פי דרך השפעתם. וכל זה בא ממה שאין הנהגת השכינה הקדושה מתגלית בגילוי בעולם, אלא בדרך נסתר. מה שאין כן המלאכים שמקומם הוא בשמיים, מקום שהשכינה מגלה שם את ממשלתה, ועומדים בהם, הכוונה מי שעומד בשמיים, יודעים האמת שנסתר מיושבי הארץ, אוקיי? אז מה הוא אומר פה? קודם כל יש פה אמירה, הנחה, הוא נותן לנו את העובדה הזאת, שהשכינה לא נגלית בארץ. בארץ הכוונה כל העולם החומרי, כל מה שקשור בו. השכינה, האלוהות, היא לא נגלית פה. לא שהיא לא פה, היא בוודאי פה, אבל היא נסתרת. הגילוי שלה הוא מצומצם, הכוונה שהוא נמצא רק קונדנס לשמיים, המרחבים של העולמות הרוחניים. כן, אני חושב שזה דבר פשוט, חוויה שאנחנו יכולים להתחבר אליה. גם אם אנחנו מצליחים באמצעים מאוד, במאמץ ובהרבה התבוננות והרבה עבודה לקלוט משהו מהאלוקות שנמצאת בעולם הזה, אז זה בזכות המאמץ ובזכות העבודה, וזה עדיין רק משהו. הפשט של העולם הזה, אנחנו מגיעים לעולם הזה, העולם הוא משהו, הוא סתם. הוא פועל מעצמו. אבל זה לא נכון. אבל זה לא נכון. אבל בגלל שיש את ההסתרה הזאת, נמשך מזה שבני אדם לא ידעו ולא יבינו את פעולת השם לאמיתה. כלומר, אנחנו לא יודעים למה באמת דברים קורים. אנחנו לא יודעים מה באמת קורה, אנחנו לא יודעים למה זה באמת קורה, ואנחנו לא יודעים את הכלל של כל זה, לאן זה הולך, ממה זה נובע, לאן זה הולך, מה כאילו הקטע, מה הסיפור. כל זה בגלל ההסתרה הזו, שאנחנו לא רואים את האלוהות שפועלת בעולם. ואז מה אנחנו כן רואים? טבע. כן, אז הוא אומר, בעבר אנשים ראו טבע, והם העמיקו גם בממד האנרגטי של הטבע, ואז הם הגיעו לכוכבים. כסיליהם זה כאילו השרים של העולם שמיני. אלה שמאמינים בכוכבים. זה כוכב, השמיים וכסיליהם. כסיליהם זה... מי שמאמין בכוכבים. אני חושב שזה מדבר על מזלות, מערכות של מזלות. אסטרולוגים. זה בוודאי באזור שם, כן. מערכות שמיים וכסיליהם. כסיל זה, אחד המזלות נקרא כסיל, אני לא יודע מאיפה הגיע ביטוי. למה? אולי אלה שמאמינים בזה. כנראה יש פה דו משמעות כזאת. כן, כסיל זה מי שמאמין בזה. זה גם חלק מהמערכת וגם מי שמאמין בזה הוא כסיל. יש איזה באיוב, כסיל זה, it's one of the constellations specific. כן, אבל הם אומרים, מה שמעלי ועקיבא מוסיפים, שכסיל זה גם אומר כאילו טיפש, אידיוט. כן, זה מה חשבתי. כסיליהם, סליחה, אני לא הבנתי אותך. כסיל שמאמין בה. But if they were in the beginning and they didn't understand yet, they knew there was a higher power. Yeah. And the first thing they thought was the mazalot. It's not that there was really a bad thing. אבל in the beginning,
It's limited. It's very limited. It's still part of טבע. But it's still better than believing just in ourselves. אבל זה כן קיים, זה לא פשוט על פי המסורה, זה כן חלק ממציאות שיש את המזלות, וכן משפיעים. כן, אבל לא להאמין בהם, לא שזה רק שזה הכל. זה למראית עין. זה היה המדע העתיק, והמדע העתיק, כמו שאומר משה, הוא היה מדע רוחני. פשוט לא הגיע לשיא. אם אתה מתחיל את הדרך ולא מגיע לשיא, אתה יכול לטעות לא, טעויות מאוד בשביל גדולות. הלשון that's why... אוקיי. כן, זה, אוקיי, I like what you're saying. היום, אם נתרגם את זה לימינו, היינו אומרים שבגלל שהאלוקות נסתרת, הכופרים הלא ראשונים, הכופרים האחרונים, הם חושבים שיש רק את החוקיות הטבעית של חוקי סיבה ותוצאה, חוקי הטבע, ועם זה אנחנו עובדים. זה לא פולחן, זה לא עבודה רוחנית, אבל זה לא סוג של עבודה. אני מנצל את החומר ליצור טכנולוגיה. אפשר לראות את זה ככה, בגלל שאין לי את הראש של לאן כל זה הולך, אני מסתכל רק על הרמה החומרית. כן. במקום אחר הרמח"ל אומר שיש חוקי טבע, יש מדע טבעי ויש חוקי טבע נסתרים של הקדושה. ואז הוא אומר, מה שהמדענים היום מבינים זה רק את החיצוניות, וגם את החיצוניות הם טועים. זה לא באמת עובד ככה כמו החיצוניות שהם חושבים. כן, כל פעם מגלים משהו אחר, עוד ועוד. אני חושב שהיום הוא אומר שזה כן החיצוניות, אבל זה לא הפנימיות. anyway, למה אני מגיע לכוכבים ונתקע שם? כאילו, איזה מין טעות זו? זה כמו, הייתי אומר שזה כמו לראות, לנסות להבין את הגוף האנושי ולא לראות את הראש. Distraction. מה? Maybe it's a distraction of what is real, of what is in Yeah, exactly. זה distraction, זה הפרעה בדרך אם אתה לא מגיע לשיא. אבל הוא אומר, זה מתחיל מזה שהשיא הוא נסתה, הראש הוא נסתה, השכינה לא נגלית. אז אני עובד רק עם מה שאני יכול לראות, ואז אני מגיע לטעויות. טוב, לבעל שם טוב יש הסבר מאוד עמוק על זה, שברגע שגילית משהו, כשהתחלת לגלות משהו, אז אתה מתפעל, וההתפעלות והמילאות העצמית מפריעה להמשיך את המסלול, אז שם אתה עוצר. זה מאוד נכון בעיניי. כן, זה משל הארמון, או בכלל? זה משל לאלה שעובדים את מערכת השמיים. שם הם נתקעים. כן, כן, אוקיי. וכל זה בא, בכל מקרה, אני הייתי אומר שזה שלב טוב שאני מתרגש. השלב הגרוע מתחיל כשאני מפסיק להתרגש, ואני אומר, תוקע את זה בספר חוקים, ואומר, ככה העולם עובד, כאילו הופך את זה למשמים. אבל יכול להיות שזה באמת המקור של זה, הוא האגו שבהתרגשות. וכל זה בא ממה שאין הנהגת השכינה הקדושה מתגלית בגילוי בעולם, אלא בדרך נסתר. ואז ראינו את המלאכים שהם כן מבינים. כן? כלומר, התודעה של העולמות העליונים היא כן יודעת. היא רואה הכל בבירור, בוודאות, האמת היא נגלית, ולכן גם אין שם בחירה. אוקיי, אבל, פסקה שלישית, כשרצה הקדוש ברוך הוא להקריב אליו ומתו חביבה לו מאוד, הנה קרא את השמיים. וכמו שאמרתי, הרעה אחת בשעת מתן תורה. וגילה להם את מסתורין שלו. עד שידעו כולם ונתברר להם באמת, אז מה ראו במעמד הר סיני, לפי התיאור שלנו פה? מה הם ראו? את החיצוני. אנחנו יודעים. את הנסתרות של השכינה. לא, הם לא ראו אותו נסתרות. כשהקדוש ברוך הוא רצה, הוא קרא את השמיים. בשביל האומה החביבה שלו, קרא להם את השמיים והוא גילה להם את המסתורין שלו. אז הם ראו את הפנימיות. הם לא רק קיבלו את 10 הדיברות. אוקיי. כן? אלא הם ראו, נגיע לזה, ואז הם ראו באמת שכל ההנהגה של התחתונים, בכל הפרטות שאפשר לחשוב, כן? עד הרמה של תנודות של שערה, אינה אלא ביד השכינה. כן? יש כוח אחד שמנהיג את הכל. אז הבעל שם טוב לא מציע בעצמו את כל ההשקפה של החסידות. לא רוצה להיכנס לזה. אני מהרצקה רק. אני אגיד לך אחר כך. ואין לך דבר קטן בעולם שאין עומדים עליו כמה עניינים רמים וגבוהים מאוד. אוקיי, זה משפט חשוב, אני אקרא אותו שוב. אז קודם כל אמרנו, כל ההנהגה של התחתונים, בכל הפרטות שאפשר לחשוב, איננה אלא ביד השכינה. כלומר, רק הקדושה מנהיגה את העולם, רק הטוב מנהיג את העולם, רק השכינה מנהיגה את העולם. וחוץ מזה, אין לך דבר קטן בעולם, שאין עומדים עליו כמה עניינים רמים וגבוהים מאוד. שהמשמעות של זה שכל דבר שלנו נראה סתמי, שולי, שפל, מגעיל, חסר משמעות. הוא לא חסר משמעות. הוא חסר משמעות כאן, אבל הוא קשור לדברים מאוד מאוד מאוד. משהו יותר נסתר. בדיוק. מאוד בעלי משמעות, מאוד רמים. כן? זה התודעה שאנחנו רוצים להיכנס אליה כשאנחנו נכנסים לתורת הסוד. ואז ידעו והבינו כל סוד הבריאה. על מה נברא כל העולם ועל מה עומד.
ועל איזה דרך מתנהג ומה אחרית כל אלה הדברים. כן, בעצם אנחנו מבינים הכל. מבינים למה העולם נברא, שאני מקווה שזה הנושא של השיעור הבא, ועל מה הוא עומד, הכוונה, מה הסיפור שלו, מה התכונה המרכזית שעליה הוא עובד, שהיא מניעה אותו, ועל איזה דרך מתנהג, כן, אנחנו גם רואים את הדרך, כי כדי להגיע ליעד, מהמקור ליעד צריך את הדרך, הכל קשור. ומה אחרית כל אלה הדברים, לאן אנחנו הולכים, זה הכל ידיעה אחת. ברגע שאנחנו מבינים את הרעיון, אנחנו מבינים את כל זה בכלל. ברגע שהשמיים נקראים, עכשיו השמיים סגורים. כן. ואז הם ידעו עומק עצתו יתברך שמו, והנבראים הגדולים, בצדדי שברא לכבודו. מה זה יתש? יתברך שמו. יתברך שמו. כן. כאילו המטרה של הגילוי הזה, לפחות איך שזה מתואר לנו פה, זה גם בשביל עצם הידיעה, אבל בעיקר בשביל ההבנה הזאת שהקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה. כן, הם הבינו את עומק עצתו, יתברך שמו. הוא רואה 100 מטר קדימה. מה? הוא, מה שנקרא, רואה 100 מטר קדימה. הוא רואה מההתחלה עד הסוף, הכל. אנחנו לא רואים. הכל, לא רק 100 מטר. כל הדרך הוא רואה אותם עוד מלפני שהתחילה. יודע מה הוא עושה, כן? שזה הפתרון לחוויה הקיומית שכולנו, בלשון הרמח"ל מתמודדים איתה, שהמסיבות המתהפכות בעולם נראות כל כך כאוטיות ולא קשורות. אני אקריא לכם איזה פסוק דווקא, אם אני אמצא את זה מהר. אז זה גם דיאלוג, והשכל שואל את הנשמה, כן, מה קשה לך? את אומרת שאת מאמינה, אבל קשה לך להאמין, מה קשה לך? אז היא אומרת לו ככה. המסיבות הגדולות המתהפכות בעולם, המראות תמיד לכאורה הפך ההשגחה חס ושלום. כל שכן שאין הסברה רואה סוף העניינים, להיכן הם מגיעים. מה רוצה האדון ברוך הוא בבריאותיו? ולמה הוא מנהלם? ומה אחרית כל אלה? כי מעשה השם יתברך נראה בהם רוחב כל כך גדול, שאין שום לב מכיל אותם. ואז היא אומרת, הייתי רוצה שתלמדני דרך ישרה להבין יושר העניינים האלה, ובלתי נטות ימין ושמאל. אז אם ההתחלה זה אהבה, שהקדוש ברוך הוא מאהבתו מגלה לנו את הסודות האלה, הסוף של זה אהבה שאנחנו אומרים כאילו, וואי, כן, כן, יש פה חוכמה, אתה יודע מה אתה עושה. ואז אנחנו נפטרים מההקה הזאת של כאילו, מה נסגר. אז זה לא חוכמה, זה אהבה. נכון. לא, אבל זה כבר הרמב"ם אומר שהאהבה היא לא סתם קיימת של עצמה, אלא ככל שאני מבין את הדבר, ככה אני נקשר בו, ככה אני אוהב אותו. גם כאן, האהבה מגיעה כשבאמת התמונה היא שלמה. כן, כשאני רואה את המפה ואני אומר, זה עובד. זהו. ואהבת השם אלוהיך. כן, בדיוק. וידעת היום והשבות אל לבביך, ואהבת את השם אלוהיך. כן. מה רציתי להגיד? אוקיי. וגם ראו איך בני העולם הזה הולכים בחושך, והאמת נסתר מעיניהם. כן, כשרואים את האמת, אז גם קולטים איפה היינו לפני כן. ואיך הניח הקדוש ברוך הוא בעולם הזה, המכשלות את הרשעים. כי מפני שהוא נסתר מבני העולם הזה, נתן רשות לשטן לשוט בארץ ולהתהלך בה. ולעשות ולפתות לב בני אדם בכמה מיני מרמה וכזב, שלב האדם יפתח אחריהם וטועה בכמה טעויות, וחושב שהעולם אינו הולך, אלא על פי הטבע הזה שנראה לעיניים. וזה מה שקורה היום. זה מה שקורה היום, זה מה שקרה תמיד, וזה מה שקורה היום ביתר שאת. שמה? שיש לנו את האמת שהיא נגלית, ויש לנו את ההבנה שכשהאמת לא נגלית, אנחנו חיים בתוך לא, יש את השטן שהוא מפתה את כל האנשים ובתוך החושך, בדיוק, בתוך החושך. שקרים. בתוך החושך, החושך הוא לא רק עיוורון, אלא בתוך החושך הזה יש כביכול כוחות פעילים, שהמטרה שלהם זה לגרום לנו לבלבול. כדי שלא נראה את האמת, למה? כדי שיהיה את האתגר. כן, שנלמד עליו בעזרת השם בשיעורים הבאים. אוקיי, אז בעצם אנחנו חיים באשליה, בחושך, בהסתר, שמשמעו שלו זה שנדמה לנו כמושכל ראשון שהעולם מתנהג לפי טבע. שזה עולם כמנהגו נוהג, כן? יש כמה סוגים של הבנות של טבע שמונה אותם גם בדעת תבונות, אבל הכי רלוונטית להיום זה התפיסה הזאת של העולם כמנהגו נוהג. אבל רק לראות את העונות של השנה זה כבר לא... אז בדיוק, לראות את העונות של השנה, להגיד כן, היה חורף, אחרי זה יהיה קיץ, אחרי זה יהיה חורף, תמיד ככה, בלי להתרגש מזה, בלי להתפעל מזה, בלי לחפש את הבורא שמאחורי זה, זה החושך. בתוך החושך הזה יש לנו כוחות שהמטרה שלהם זה להכניס אותנו יותר ויותר עמוק בחושך, ולא לראות את האור של
מה שאמרנו, שיש תכלית ויש מטרה ושיש טוב מאוד מאוד משמעותי בבסיס של כל זה. אוקיי. והנה כל הדברים האלה גילה לעיניהם, וראו אותם והשיגו אותם באמת. והטעם לכל זה. כי מה שהוא בא להגיד פה זה לא רק ידיעה, זה לא רק שמיעה כאילו, אלא ראייה. ממש יכולנו לראות במעמד הר סיני, שכולנו היינו שם, יכולנו לראות את האמיתות האלה. והטעם לכל זה. ועומק העצה העליונה המסבבת כל זה בחוכמה רבה עד סוף הכל. אוקיי? כלומר, כן, כמו שאמרנו, ראינו את תכלית הבריאה, ראינו על מה העולם עומד, וראינו את ההתנהלות שהעולם מתנהל בתוך הזמן של ההיסטוריה כדי להגיע לשם. בחוכמה רבה. וכאן ראו גודל התורה והמצוות, ומה עניינם, ואיך הם פועלים הפעולות הגדולות בכל הבריאה. כלומר שהתורה והמצוות מאוד קשורים לזה. רק אז היה אפשר גם להבין. זה דרך כדי לראות אולי? זה לא רק דרך כדי לראות, גם אם את לא רואה. זה חלק מהמבנה שמוביל את העולם לטוב שלו. כן, אבל להאמין שזה לא רק דרך טבע, אלא שיש משהו הרבה יותר עמוק מזה. בדיוק. זה משפטים, פרשת השבוע, ממש אחרי. כאילו הם הבינו והם היו מוכנים לכל כל הקושי הזה. כל הפרטים. כן, כן. יאללה. כן. כן, בדיוק. אני אגיד רק שגם התורה והמצוות בעצמם, אנחנו נגיע לזה ביותר פירוט אם נספיק, אבל אם אני מסתכל עליהם בתודעה שלא פתחו לי את השמיים, כן, ואני לא זוכר את הפתיחה הזאת, אז התורה והמצוות בעצמם אני יכול לראות אותם בממד נסתר, שאני לא מבין מה באמת רות הגורל של הדברים, אני לא באמת מבין מה החוכמה שבהם, אני לא מבין מה ההיגיון שבהם, אני רואה אותם כאילו סיפורים, ואמרו לי, אז אני עושה. שאם אמרו לי ואני באמת עושה, זה באמת דבר גדול, אבל אני יכול כאילו לא לקלוט שמדובר פה בדבר הרי עולם. וזה המטרה של תורת הסוד. זה כאילו להגיד, הקבלה זה סודות התורה. זה גם סודות הבריאה, זה סודות העולם, כי בסוף העולם נברא על התורה. אבל במקור זה סודות התורה, האמירה הבסיסית זה לבוא להגיד, לא יכול להיות שכל מה שיש זה הפשט. כאילו הפשט הוא מדהים, אבל זה לא יכול להיות שזה נגמר שם. וראו כל דקדוקי מצוות במה הם תלויים, וכמה הם צריכים מאוד מאוד. וכמו שאמרו זיכרונם לברכה, כלומר חז"ל, בין כל דיבור ודיבור, דקדוקיה ופרטותיה של תורה. שזה ממדרש שיר השירים רבה ומהירושלמי. לא ראיתי את זה, אבל נראה לי שהכוונה היא שהיה את 10 הדיברות, ובאמצע, ברווחים האלה שכתובים בספר תורה, שאנחנו לא יודעים מה לעשות איתם, היה גם את החשיבות של הפרטים. אגב, אני אגיד על זה מילה. זה אחד הדברים שגם רבי חיים ויטל, התלמיד של הארי, אומר שזה אחד היתרונות של הדרך של הקבלה על הדרך של הפילוסופיה. כי בפילוסופיה, נגיד, אם נקרא רמב"ם, אז יש לה מצוות טעמים, אבל בסוף, בפרטים, אני לא מצליח לתת הסבר מלא לכל הפרטים. כל הפרטי פרטים של חז"ל וזה, ובקבלה היא אמרה שכן. ממש, למה סוכה היא 10 טפחים, ולמה 400, ולמה כל הדברים האלה. הכל קשור למערכת האחת הזאת הגדולה, שהיא המבנה הבסיסי של הכל. ועל כל זה היה משה רבנו אומר להם, משה רבנו עליו השלום אומר להם, אתה הוראת לדעת כי השם הוא האלוקים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין עוד. כן, אתה הוראת לדעת, אתם ראיתם את זה. כי הקדוש ברוך הוא הראה להם כל המציאות, ועל מה הוא עומד. וידעו בבירור שהוא לבדו המנהיג, ואין שום הנהגה אחרת, לא טבעית, ולא מקרית, ולא בשום דרך אחר, אלא ההנהגה שהוא יתברר שמו מנהיג, בעומק העצה שגילה להם. כן? כלומר, רק זה קיים. אוקיי. וציווה להם, כמו שגם נאמר, להשיב אל ליבם, כמו שכתוב שם באותו פסוק, כן, אתה הוראת לדעת והשבות אל לבביך. וציווה להם להשיב אל ליבם האמת הזה, שמתיישב בהם בלי שום ספק, כמו שראו אותו בבירור שלם. למה הוא מדבר על האמת הזה ולא האמת הזאת? כי זה עברית ימי ביניימית. זה לא... שאלה טובה, אבל כן, ככה זה. והוא מה שאמר להם, וידעת היום והשבות אל לבביך וגומר. הנה כל הדברים האלה ראו אותם בזמן מתן תורה. וכן כתוב, הנראנו השם אלוקינו את כבודו וגומר. שזה מדברים ה' כ"א. כמו שראינו את הכבוד. כן? ראינו את הכבוד יורד על הר סיני. לא רק שמענו את 10 הדיברות, ולא רק ראינו את הקולות והברקים והאש, אלא מה שכתוב כאן, שראינו את הכבוד. בראייה, בהבנה, בהשגה של כבוד השם, גם ממילא
הבנו שהוא היחיד שמנהיג את העולם, שההנהגה שלו היא נכונה וטובה. אבל כן ציווה אותם, שמה שראו הם בעיניהם, יהיו מוסרים לבניהם ולבני בניהם לדורות. והוא שאמר להם, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסורו מלבביך כל ימי חייך, והודעתם לבניך ולבני בניך. כן, יש לנו את המסורת היהודית שהיא נמשכת. מה היא בעצם מוסרת? אנחנו אומרים, אבא שלי היה במעמד הר סיני, איך אני יודע? כי סבא שלו סיפר לו, וסבא רבא שלו סיפר לו, אז הוא מגיע אליי ואני אמסור את זה לילדים שלי. אבל מה הידיעה שקיבלנו שם? מה האמת שנחקקה בלב שם? אז רמח"ל אומר, הידיעה הזאת, כן, של הייחוד האלוקי. ואינו אומר אשר שמעת, אלא אשר ראו עיניך. מלמד שממה שראו בעיניהם הוא מדבר. וכן מפרש אחר כך, יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב. ואז יש פה איזה עניין פרשני, הוא אומר, היית יכול להגיד שמה שצריך למסור זה שלא ראינו שום תמונה. כלומר, לא על מה שראינו, אלא על מה שלא ראינו. היית יכול להגיד שמה שאנחנו אמורים למסור זה שלא ראינו שום תמונה. כן? אבל אומר, זה לא יכול להיות. שאם היה כן, היה אומר את הדבר אשר ראו עיניך, ולא את הדברים אשר ראו עיניך. אוקיי. אוקיי. אבל האמת הוא של מה שראו מן הכבוד העליון. כמו שאמר להלן, הנראנו השם אלוקינו את כבודו ואת גודלו. שמשה עצמו מזהירם, כמו שכתוב, אתה הורית לדעת. וידעת היום והשבות האלה לבביך. על זה הוא מזהירם ומצווה אותם ותשכח וכו' ונתתם לבניך ולבני בניך. חשבתי שהוא אומר, אני חושב שהוא אומר את זה בהמשך, שזה היה, כן, הוא אומר את זה בהמשך, אז לא צריך להגיד את זה עכשיו, שזה ראייה שהיא נחקקת בלב. זה מין הרגש שהוא עדיין קיים, עדיין הולך איתנו. אי אפשר how do you say to worship? לעבוד. אי אפשר לעבוד כאילו קולות בדרך שאנחנו נותנים תמונות. זה מעניין. כאילו הכל זה בסדר, הכל, תזכרו את הכל, את הקולות ששמעתם, אבל לא, כי אי אפשר לעשות את זה עם אתה לא אמור בסוף לעשות פסל. פסל של קול. פסל של קול, קול בא והולך. אם אפשר, אנחנו עושים את זה. אז זה בעייתיות תמיד. אי אפשר. כן, כי זה מה שיודעים ישראל, שאין שאר האומות יודעים כלל, מפני שישראל זכו לראות כל זה בהר סיני, מה שלא ראו אומות העולם. ואומות העולם אי אפשר להם להתעסק, אלא במה שהשכל האנושי נותן, כן? וכבר כתבתי למעלה שהקדוש ברוך הוא רוצה להסתיר שכינתו מן התחתונים. כלומר, כל עוד אנחנו בתוך סיפור אינטלקטואלי, אנחנו יכולים לעבוד רק עם מה שאנחנו רואים. מה שאנחנו רואים זה חלק מעולם ההסתר. אפשר שאלה שזה קצת כיוון אחר, ואתה יכול לא לענות עליו. אם יש מקורות במסורה שלא מסתכל ברוב בכל העולם, בכל הגאים, ואומרים שאין מישהו שמתחבר למשהו יותר. כן, בטח שיש. יש מקורות. בטח. אוקיי. פה אנחנו ברמח"ל, וגם במה שהרמח"ל אומר שמיוחד בעם היהודי. כן? וכבר כתבתי למעלה שהקדוש ברוך הוא רוצה להסתיר שכינתו מן התחתונים. אבל כן, יש. והרי מסך מבדיל בפני התחתונים שלא יוכלו לראות האמת. והיכן דברי העולם הזה משתרשים ונתלים. אוקיי, כמו... כן, כמו, כאילו יש לנו, כביכול יש לנו מסך מול העיניים שלא מאפשר לנו לראות לא רק את האמת שבצד השני, אלא גם לא את הקשר בין העולם שאנחנו חיים לבין האמת המוחלטת שבצד השני. אלא שפעם אחת רצה הקדוש ברוך הוא וקרא המסך הזה לפני כל ישראל, עד שהם ידם על אמיתו. ומשם והלאה נשארו הדברים חתומים בליבם, זה מה שחיפשתי. והמצווה הזאת עליהם ללמדם איש את בנו. צריכים להמשיך להעביר את הידיעה הזאת, כי הידיעה הזאת היא לא רק ידיעה שכלית, והיא גם לא רק ידיעה שראינו, נוכחנו, ידענו אז, ואז נשאר רק ידיעה שכלית, אלא נשאר מזה גם רושם בלב. שאפשר כל הזמן לעורר אותו אם אנחנו מתעסקים עם זה. אנחנו צריכים להתעסק עם זה לא רק באופן פרטי, אלא באופן בין אישי, להזכיר אחד לשני. נכון? ללמדם איש את בנו. ועוד, משם זכו להעמיד נביאים שיחדשו בהם הידיעה הזאת תמיד. וכל זמן הנביאים הייתה הידיעה הזאת רווחת בישראל בפי הכל. וכמו שכתוב בזוהר ספר ויקרא,
מה בין דרים קדמאים לדרים בתראין? יש לנו את זה בהערה 18. דרים קדמאים, אני אקרא את זה כבר בתרגום. כן. יש פה את התרגום גם, אז אני אקרא את זה בארמית ואחרי זה בתרגום. דרים קדמאים, הבו ידעין ומסתכלין בחוכמתה הילאה. וידעין לצרפה עטוון והתייהיבו לי למשה מסיני. ואפילו חייבין דבהון בישראל, הבו ידעין גו עטוון חוכמתה הילאה. שזה אומר ככה, בדורות הראשונים, אל תקראו את התרגום, אני אתרגם לכם, קצת עשו פה דילוג. בדורות הראשונים היו יודעים ומסתכלים בחוכמה העליונה, ויודעים לצרף את האותיות שניתנו לו למשה מסיני. ואפילו הרשעים שבהם שבישראל, היו יודעים בתוך האותיות חוכמה עליונה. כן? אפילו הרשעים. אפילו הרשעים. עכשיו תשאלו, כן, איך זה מסתדר? אז אם כאלה חכמים, למה הם רשעים? הרשע בדרך זה היה סוג של רשע, סוג אחר מהרשעים. זה לא פשוט. אני חושב שזה רשעות יותר בעייתית. כן. אני חושב שלכן הם היו כאלה רשעים. כן, יותר קשור לדבר אז מוחניים. למה היום אנחנו לא רואים? זה הבעיה שלי. אז בואו נמשיך לקרוא. אבל הוא אומר, אולי אנחנו רשעים. היה פה סתימה. אפילו רשעים. כן, אפילו רשעים אבל אולי עכשיו... רק מה שהוא לא אומר, אולי זה אומר את זה בהמשך, לא פתחתי שם האמת, אבל שבגלל הידיעה הזאת הם השתמשו בסודות האלה לצרכים אסורים, צרכים אנוכיים, צרכים שהם לא... יש כל הקטע שכל הסנהדרין מתפללים שכל יהיה מנותק, בגלל שהתאווה היה גדול מדי. נכון. התפללו שלא יהיה יצר עבודה זרה. ואחרי זה לא היה... הם ידעו שיהיה מחיר לזה, שגם לא יהיה חיבור רוחני בתוך הקדושה. כי זה תמיד ביחד. אבל אמרו עדיף שלא יהיה יצר עבודה זרה, ולא יהיה נבואה, ויהיה יותר טוב ככה, כי אנחנו לא עומדים בזה. אוקיי. כי זה חלק, כן, עיין שם. כי זה חלק ישראל מהשם. זאת נחלת עבדי השם, בצדקתם מאיתי, לעמוד בסודו, ולדעת גודל מעשיו, הנעשים על פי רוב חוכמתו הנפלאה. כמו שאמר כתוב, מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית, מלא הארץ קנייניך, כן? וכלל לעשות במילות האלה, מלא הארץ קנייניך, כמו שכתוב עוד לפנים בסייעתא דשמיא. כמו כשכתוב, מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית, מלא הארץ קנייניך, המילים מלא הארץ קנייניך רומזים פה למשהו, שהוא יגיד אותו בהמשך. אבל הטענה שזאת החיבה, זאת האהבה, זה הדבר המיוחד שנמצא בעם ישראל, הקדוש ברוך הוא, שאנחנו יודעים, שהוא גילה לנו, ועכשיו אנחנו לא יודעים. אז עכשיו אנחנו מגיעים לפסקה הזאת, למה אנחנו לא יודעים? שאלה של משה. ויהי כאשר יטעו אותנו אלוקינו מבית קודשו ותפארתו, אין ויהי אלא לשון צרה, כן? שהוא אומר, מה שאני כותב ויהי, אני מתכוון לזה, שזה היה מאוד עצוב. כי דיכא אותנו במקום תנים, ותכס עלינו בצל מוות, במחשכים ישיבנו כמתי עולם. והתחילה החוכמה להסתלק מישראל. כמו שהיה החושך, הולך ומתגבר. מפני הרעה שהייתה הולכת ומתחזקת מדי יום ביומו. כן? כלומר, המקור לעיבוד של החוכמה זה הגלות. המקור של הגלות זה החטאים, המקור לעיבוד של החוכמה זה הגלות. אי אפשר להחזיק במסורת רוחנית כשאתה לא מבוסס. ואז לאט לאט זה הולך ונעלם. אני חושב שזה גם כתוב בתנ"ך, מלכה ושריה בגויים, אין תורה. אומרים על זה חז"ל שהגלות זה ביטול התורה הכי גדול. כמעט אי אפשר. בשיניים שמענו על התורה שבעל פה ההלכתית, מה שרלוונטי לגלות, כדי לשמור על משהו מזה, אבל החוכמות הנשגבות האלה אי אפשר להחזיק בהן, לא כשאתה במצב קיומי ארצי של עליבות, וגם לא כשאין כינוס שמאפשר להמשיך להעביר את המסורות, את החוכמה. כמו שאומר, יש פה גם עניין רוחני, החושך היה הולך ומתגבר. כן, זאת הגלות. אז זה היה, בזמן בית המקדש זה היה, כולם ראו את זה, כולם ידעו את זה? זאת הטענה פה, כן. זאת הטענה פה. שחוכמות נשגבות, והחוכמות פותחות אותנו להבנה של מה שהוא תיאר, המעשים והסדר של הכל, התכלית של הכל, כן. לא, זה קשה להאמין, זה מוכר לי המושג הזה, אבל גם אני חושב על התרבות של כל היהודים עם התרבות היווני, ואיך זה היה כל כך מעניין להם, אם באמת זה היה כאילו השכינה... אוקיי, אנחנו יודעים מחז"ל, חז"ל שמספרים על תקופה לא רחוקה, מאיפה שהם עומדים בה, שהסודות של שם של מ"ב, הסודות של שם של י"ב, כל הדברים האלה עברו עוד במסורות, זה היה עוד ידוע. בבית שני. אז אני לא יודע, אני לא חושב שכל אדם ידע את זה כמו שהוא תראה פה על בית ראשון. כל אחד ידע בתוך האותיות. הבנתי, חז"ל אומרים שזה היה ידוע בימי בית שני? ודאי. יש גמרא בקידושין, על המסירה של שם בן מ"ב, והמסירה של שם של י"ב, והמסירה של שם בן 4 אותיות גם. מתי אמרו אותם? אמרו בהתחלה הם נמסרים לכל אדם.
משרבו הפרוצים אמרו, אל תמסרו אותם, אלא למי שיש לו תכונות כאלה ואחרות. ויש שם תיאור שפעם בשבוע מוסרים אותם, ולמי מוסרים אותם, ומה הטקס פחות או יותר. עכשיו, הדברים האלה השתמרו עד חסידי אשכנז, אם אתם מאמינים למסורת של חסידי אשכנז. אבל הם אומרים, אני קיבלתי מזה, שקיבל מזה, שקיבל מזה, שקיבל מזה, עד שם, עד שהיא כנסת הגדולה. סודות כמו שמות מפורשים, ואיך מוסרים אותם, ואיך משתמשים בהם. ואחרי זה עבר לקבלה. אבל כן, הרבה פחות ממה שהיה בוודאי. כן. אוקיי. זה החושך של הגלות. והנה הלכו ישראל משתקעים והולכים בחושך הגדול הזה בכל הדורות. כן, הוא לא אומר רק את הסיבות הארציות הרציונליות שאני אמרתי, שאי אפשר להחזיק מסורת חיה כשאין לך תנאים ארציים, אלא הוא אומר גם החושך עצמו, אותו חושך של האסתר עצמו מתגבר בזמן הגלות. ואז קשה להחזיק בחוכמה הזאת. ונמצאו רחוקים מן השכינה הקדושה. לא רחוקים מצד עצמם. כל פנים ישראל אינם משתנים מקדושתם לעולם ולעולמי עולמים. ונאמר בהם לבני ישראל עם קרובו, אלא שהחושך מחשיך עליהם, ואי אפשר להם להביט באורה, או באורה, כנראה באורה. אי אפשר להם להביט באורה, אף על פי שהוא קרוב להם. על כן נקראו רחוקים ממנה, כן? כמו קרבת אלוקים זה לא משהו שצריך ליצור, אלא זה משהו שצריך לגלות. כי אנחנו כבר קרובים. ויותר נכון להגיד שזה לא משהו שצריך ליצור וגם לא משהו שצריך לגלות, זה משהו שצריך להעביר את מה שמסתיר אותו. אבל האל ברחמיו השאיר לנו שריד, והיינו פשט התורה. שזה ניתנה לנו מורשה שלא ימוש מפינו לעולם ועד. מצד זה נמצאנו קרובים אליו תמיד, אם לא בגילוי, לפחות בהסתר פנים. כלומר, התורה שאנחנו מחזיקים בזמן הגלות, מבחינת מה שמתואר פה, זה השריד של הקרבה והייחוד והאהבה האלוקית שהייתה לנו לפני הגלות, שהייתה לנו מאז ומעולם ממתן תורה, כן? התורה. והדבר זה נאמר, ויאמר אסתירה פניי מהם, אראה מה אחריתם. כן, מי שמכיר בשירת האזינו, שמתארת את ההיסטוריה היהודית מלכתחילה, ואת הגלות מתארת מלכתחילה וגם את הגאולה. זה שם את הפסוק הזה, אסתירה פניי מהם, אראה מה אחריתם. כביכול הקדוש ברוך הוא אומר, אוקיי, ככה הם, אז אני רגע לפני הצידה, נראה מה יהיה איתם. אבל הרמח"ל קורא את זה פרשנות הרבה יותר עמוקה, שהוא אומר, אסתירה פניי מהם, ועדיין אראה מה אחריתם. כלומר, גם כשאני מסתיר את הפנים, אני עדיין מסתכל עליהם. אני אראה מה אחריתם. אני מסתכל עליהם, אני לוקח אותם עד הסוף. רק אני מסתיר. הם לא יראו אותי, אני כן רואה אותם. כן. וזה התורה. אז אין הקרבה משני צדדים. מה? There's no connection like from both Yeah, sides. there's from one side. The other side is in the חושך, אבל יש לנו את התורה. כן. אף על פי שהסתירה אראה. אבל צרה גדולה היא לנשמות. כן? למי זה צרה גדולה? לנשמות. שהן תאבות לאור באור החיים, בקרבתו יתברך ולעמוד בסודו. מה הנשמה כולה רוצה, כן? זה מה שהיא רוצה. לאור באור החיים, בקרבתו יתברך ולעמוד בסודו, כי לכך נוצרו, שיהיו חסרות מן האור הזה. מה זה אומר לכך נוצרו? שיהיו חסרות מן האור הזה. כלומר, התכלית של הבריאה של הנשמה, למה שהם עושה נשמות? זה כדי שהם ירצו, ישתוקקו, יתאבו, וממש ירצו את הקרבה שלו, את האור שלו. מה שהוא אומר שהם נוצרו חסרות, הוא מתכוון לזה בשני המובנים של חסר. גם חסר lacking, וגם שזה שאין להם, כן, שמשהו מהם חסר את האור הזה. הוא מסביר את זה במקומות אחרים. שהנשמה היא לא שלמה, יש בצד שהוא כל הזמן משתוקק להשלמה, לחיבור. כי רק דרך החיבור עם העליון ממנה, עם הקדוש ברוך הוא, יכולה להגיע לשלמות שלה. ולכן גם יש לה את החסרון במובן השני של wanting, שהיא משתוקקת לזה. אז במצב כזה של גלות, שיש את החושך, וכל מה שיש רק פשט התורה, אין לנו שריד רק התורה הזאת, כי אין לנו שיעור רק התורה הזאת, זה צער מאוד גדול לנשמות. כי לכך נוצרו שיהיו חסרות מן האור הזה. נוצרו אולי means they were born to this world like that. Not that the neshama is lacking God. So meaning our neshama is complete, is fine. We're just not connecting it in this realm. So I can tell you according to Ramchal at least, it's of course more complicated as you go deeper and deeper. It's a very deep issue. המושג הזה של נשמה הוא מאוד רחב ועמוק, אבל מבחינת הרמח"ל, הנשמה נוצרה עם חסרון שהיא צריכה את הדבקות בבורא. הדרך שלה, שהיא צריכה את החיבור לבורא. הדרך שלה להגיע לחיבור לבורא זה דרך הגוף, דרך העולם הזה, דרך המצוות. לפני שהיא יורדת, יש לה חיבור מסוים, אבל זה חיבור שהוא לא מספיק בכל מיני בחינות, שניגע בהם בשיעור הבא, אני מקווה. דרך הגוף היא מקבלת חיבור שלם. אז יש לה לפני כן חיבור מסוים, אבל חיבור, אפשר לקרוא לזה חיבור תלותי.
חיבור ילדותי, חיבור שהוא לא שלם, אין לה עוד עצמה שם. רק ככה מול הבורא. דרך מה שהיא עושה בעולם הזה, היא מקבלת גם תוקף, ואז זה יכול להיות חיבור שלם. אבל כן, יש לה את הצורך הזה, לפי הרמח"ל. עכשיו, אנחנו יודעים בקבלה שיש דרגות בנשמה. אז יכול להיות שיש דרגות שהן שלמות, אבל לפחות מה שאנחנו מדברים עליו הוא חסר. עכשיו, וכן אמרו בראה מהמנה פרשת פנחס. אמר... למה על העניין של הנשמות שהן שונות בדרגה, לא מדברים על זה? כן מדברים, אבל לא כאן כרגע. מדברים על זה בקבלה כל רואה הזמן. מהמנה זה ספר? זה ספר שהוא חלק מהזוהר. הזוהר זה לא ספר אחד, זה הרבה ספרים, ואחד מהם נקרא ראה מהמנה, שאותו נקרא ככה כי כאילו מי שמוסר אותו זה נשמת משה רבנו, שהוא הרואה הנאמן. אז אמר ראה מהמנה, מילים אילין סתימים. איזה שורה אתם? אנחנו פה בעמוד ל"ב, כן. פה. 5 מהסוף. תודה. אוקיי. כן. אמר ראה מהמנה, מילין אילין סתימין, וצריך למפתח לון לגבי חבריה. תמד דסתים לון גניזין דאורייתא, יהיו מצער לון. כלומר, מה אומר שם החכם? לצורך העניין זה משה רבנו. הוא אומר, אוקיי, אז הם למדו כמה פסוקים, ואז רבנו, משה רבנו אומר, הדברים האלה סתומים, וצריך לפתוח אותם לגבי החברים. החברים הם הלומדים שם, שלומדים עם נשמת משה. למה? כי מישהו סותם אותם, את סודות התורה, הוא מצער אותם. אם אני יודע משהו ואני לא מגלה אותו למי שזקוק לו, אז אני גורם לו צער, זה כמו התאכזרות. No neutral standards here. לא. אתה מחזום או אתה חלק מהזרימה? אתה מצער אותם. מה לא זורם עם הזרימה, אתה מצא. בדיוק. אבל למה? כי הם זקוקים, כי הם רוצים את זה. הם מצד עצמם רוצים את זה. אז אם אתה יודע ולא מספר להם, האמת שגם זה כתוב במדרש, מעניין שהוא מביא את זה מהזוהר, נכון? אבל מה המדרש אומר? כל המונע מבין חברות תורה, כאילו, גוזלו, מנחלת אבותיו. וואי. כן? It's his. זה שלו ואתה לא נותן לו את זה, זה אצלך, זה שלו ואתה לא נותן לו את זה. אז כן, אבל למה הוא מביא את זה מפה? כי הוא רוצה להביא את העניין הזה של מצער, שזה מצער אותם. חוסר ידיעה מצערת את הנשמה. That's why the Ramchal wanted to write it down. כן. He was supposed to teach it. כן, בטח. בטח. בוודאי ראה את עצמו ככה, אין ספק. ועל זה היה דוד המלך אומר, בחלק הקדום, הזוהר של הרמח"ל, זה שלא התפרסם, אז כן יצא חלק תיקוני זוהר מתוך זוהר הרמח"ל. שם מופיע מאוד חזק העניין הזה שיש אנשים שהם המשכילים, שמקבלים את סודות התורה, ובעצם המטרה שלהם זה לגלות, ללמד, להעביר. ואין ספק שהרמח"ל ראה את עצמו ככה. כן. אוקיי, ועל זה היה דוד המלך אומר, צמאה לך נפשי, קמה לך בשרי. בארץ צייה ועייף, בלי מים. כן בקודש חזיתיך וגומר. כלומר שהנשמה היא צמאה, היא רוצה. מה היא רוצה? היא רוצה את הקרבה, אבל הקרבה הזאת היא דרך הידיעה, דרך החוכמה. כי תאוותו הייתה זאת. כמו דוד המלך מעיד על עצמו, מה הוא רוצה? מה התאווה שלו? להתענג בתענוג ידיעת כבודו יתברך, להתענג בתענוג ידיעת כבודו יתברך. שבידיעה הזאת הנשמה מתרבט, ושבעה מאור השכינה הקדושה. ולמעלה מן המאמר שהבאתי, בראה מהמנה עצמו אמר, כמו מביא עוד מקור, קם זימנה תניאנה ואמר, שמשה קם פעם שנייה ואמר, מרי מתניתין, נשמתין ורוחים ונפשין נילחון, התארו כאן כולו. כלומר, הוא קורא לחכמים שלומדים איתו, לתנאים שלומדים איתו, הוא אומר להם, תתעוררו, הנשמות שלכם, הרוחות שלכם, הנפשות שלכם, כן, כל דרגות הנשמה שדיברנו עליהם, תתעוררו עכשיו כולכם, תעבירו את השינה מאיתכם, כי שינה זה משנה. אורך הפשט של העולם הזה. בדיוק. הבנתם את זה? מדהים. כן. אני לא משתמש בזה בדרך לא נכון. לא, בסדר. מי שרואה את התורה, אבל הוא רואה אותה רק דרך העדשות של העולם הזה, אז הוא רואה את העולם דרך העדשות של העולם הזה, הוא רואה גם את התורה דרך העדשות של העולם הזה, זה שינה. זה תרדמה. אז הם ישנים כל אלה שלא רואים את האמת. כן, בדיוק. עד שמתעוררים. בדיוק. מה זה שינה? אני כאילו, הגוף שלי פה, אני בעולם אחר. רואה עולם שלא קיים. כן. שזהו ודאי משנה, אורך פשט של העולם הזה. שאני לא מאיר אתכם, אלא בסודות העליונים של העולם הבא. מה זה דעתון בהון? דעתוון בהון. אולי, לא יודע. שבהם הנה לא ינום ולא ישן. או שאתם בהם. שאתם בהם, דעתון בהון. שאתם בהם הנה לא ינום ולא ישן. כן, יש מקום שהוא לא ישן, יש מקום שהוא ער, שהוא מודע. כן?
כל מה שמדברים על מודעות, על התעוררות, מה זה להיות ער? זה כאילו, אני רואה מה קורה, אני באמת רואה, אני ער, כאילו, אני ער למציאות. זה קורה גם עכשיו בכמה מובנים. כן. שיש אנשים שרדומים ויש אנשים ערים. נכון. לדבר מסוים. נכון, נכון. ופה אומר, מה זה הערות? הערות זה לראות את העולם לא רק דרך הטבע. נכון. הערות זה לראות את העולם כמו שהוא באמת. זה בדיוק ההגדרה גם של דרך... לחיות את העולם, דרך השקרים כמו שהוא באמת. והכזב שרואים שמה, בפרק הקודם. זה, אוקיי, יכול להיות. אני לא יודע, אני יכול לחלום ולהיות בסיוט, והסיוט עצמו לא יודע, יש לי בי את הרצון לצרף לזה מבודהיזם, you talk about mindfulness and awareness. ופשוט לא מה שזה זה, אבל פשוט ינום וישן זה שתי כינויים, ואפשר להגיד שזה עוד מדבר על שתי דברים של שינה, כאילו, יש כאילו להיות ער, לשים לב, וגם יש את המודעות יותר, יש... דרגות של שינה. כאילו שזה שתי סוגים. מה שבאמת צריך להביא זה את המשמעות של המילה בודה, זה להתעורר. זה המילה בודה. כן. But you talk about כאילו, you can be mindful, זה כאילו, and then awareness זה כאילו, mindfulness is to be able to place your attention, לשים לב על משהו, להיות נוכח עם משהו, ו-awareness זה כאילו הכללית. זה משהו, מודעות יותר גדול, שהעירות. אוקיי. סבבה. לא משנה. סבבה. לא, זה חשוב לדעת שיש לנו מצב שינה, מצב עירות, וגם מצב העירות הוא כמו שינה. לא, שיש גם ינום וישן. בסדר, זה מה שרציתי. יש גם ינום וגם ישן. ומייתר. יש משהו, לא ינום ולא ישן. שתי דברים. נכון. זה או נום או ישן. חושב על זה. ינום זה זמן קצר? מה זה ינום? Slumber? הוא אומר כאילו יש שתי דרגות של שינה, כנראה שיש שתי דרגות של עירות. לא חשוב, אנחנו מחפשים את העירות כרגע. והוא עניין ותרדמה נפלה על אברהם, והנה אימה חשיכה. כן, אנחנו מכירים את הפסוק הזה? כולם מכירים אותו מברית בין הבתרים. מה שכתוב שם שאברהם עשה את הטקס עם הבגרים וכן הלאה, הוא רצה לקבל את התשובה לשאלה שלו, ואז כתוב שהוא נרדם, תרדמה נפלה עליו ליתר דיוק, ביטוי יותר חזק מרק נרדם, ואז פתאום הגיע פחד מאוד מאוד גדול. וחז"ל דורשים את כל המילים של הפסוק הזה, והנה אימה, חשיכה, גדולה, נופלת עליו, 4 דרגות כנגד 4 גלויות. אז רגע, יש נום, ישן ותרדמה. לא, אנחנו כבר לא בנום וישן. אנחנו לא תרדמה. תרדמה וינום זה אותו דבר. אנחנו לא בנום וישן. נכון, יש מבחינת מילים מקבילות, מבחינת מילים מקבילות לשינה בשפה העברית יש לנו כמה. יש לנו לפחות 3 שראינו עכשיו, נכון? רדם זה עוד אחת. אנחנו לא נכנסים לזה, אנחנו לא מתעסקים כרגע עם תרדמה, אנחנו עושים את העירות. אוקיי. אבל חז"ל אומרים שהארבע מילים האלה של אימה, חשיכה גדולה נופלת עליו, זה 4 גלויות. הוא אומר, כן? שהגלות הכי גדולה זה הנופלת עליו, זה מלכות רומי. כן. But by the way, I think when we sleep today's day and age, we're actually awake. That's the only place that we're actually in touch with our soul. All the way. Okay. Because when we're up, we're only seeing what our eyes are seeing. And when we close our eyes, that's when... So Ari says חלום. זה מוחין דגדלות שנכנסים בתוך מוחין של קטנות. You are less aware, but something of a higher awareness goes into it. אבל לא נכנסים לזה עכשיו. כן. כי בגלות המצב של ישראל הוא כאיש ישן. כאיש ישן. כלומר, הרמח"ל אומר, למה חז"ל אמרו כל הדברים האלה של הגלויות דווקא מהפסוק הזה, שהתרדמה נפלה על אברהם? כי ההתחלה של הגלות זה כמו שינה. כן? המצב של עם ישראל בגלות זה כמו אדם שהוא ישן. כשהוא ער, זה כמו מצב שהוא בארץ שלו, הוא עם מודעות בהירה. למי הוא, מה החיים שלו, מה הוא עושה. כל הגלות זה כמו... רגע, אז מה קורה? אז מי שכאן ער... זה היסטוריה ארוכה של כלום, הגלות. אז מי שכאן ולא ער, אז מה הוא נקרא? מי שכאן ולא ער? ולא רואה מה קורה. הוא ישן. טוב ששן. הוא בגלות, הוא בגלות. הוא עדיין בגלות. הוא ישן והוא בגלות. באיזה גלות הוא? הוא גלות הדעת. שזה עיקר הגלות. כן, כן. כי בגלות המצב של ישראל הוא כאיש ישן. שמה לי שואלת, אנחנו חזרנו לארץ פיזית, אבל האם אנחנו עדיין כבר התעוררנו? אז שאלה עמוקה. בסוד השינה פירש שם בראה מהמנה עצמו למעלה מזה. שוב אנחנו חוזרים למקום מהזוהר. מה זה שינה? דקדעתי ליליה, כן, כשמגיע הלילה, שימו לב, תראין דגיהנום התפתחו, שערי הגיהנום נפתחים. הגיהנום זה כמו המראה. האיבר שלנו שנקרא מראה, איך אומרים את זה באנגלית, אתה יודע? מראה איזשהו... מיר? כן.
כנראה. mirror, מה שמסתכל. לא, לא. מראה. bitterness, mirage. No. לא. זה מרור. איזשהו איבר בוא פנימי. נשאל רגע את גוגל איזשהו ונגיד איבר לכם. פנימי. bile, שנייה, bile. אז אנחנו שואלים את גוגל, נראה אם אתה צודק. בייל. יפה. לא? בייל, כן. בייל. bile. בייל, כן? תודה תודה רבה. להתראות. Bye. אוקיי. אז כמו יש הקבלה בין גוף האדם לבין כל העולם. אז הרמח"ל מתעסק כאילו כמו הרמב"ם, במיקרו ובמקרו. כאילו הוא מתחבר כאילו הדברים האחרונים לבייל והכל. רגע, זה זוהר פה. קודם כל, בדיוק. אנחנו קוראים זה לא זוהר. הרמח"ל אלא הזוהר, תיקוני זוהר. זה הזוהר, נכון, סליחה. כן, וזה שונה מהרמב"ם. אבל אולי ניכנס לזה בהזדמנות. הוא אומר, בקיצור, גיהנום זה כמו המראה של העולם. המראה שלי זה כמו הגיהנום הקטן שבתוכי. אבל לא חשוב, מה שחשוב זה שכשמגיע הלילה, שערי הגיהנום נפתחים, והשנים שעולים מהגיהנום מתפשטים בעולם ועולים עד המוח. מה גורם לתרדמה לבוא? בלילה יש זמן כזה, יש את הזמן, לכל דבר יש את הזמן שלו, יש את הזמן של הגיהנום, ואז גם אם אני לא בגיהנום, משהו מהגיהנום מגיע אליי ומתחיל להרפל אותי, לבלבל אותי. וזה השינה. היינו כי השינה נמשכת משליטת השני הגיהנום, שהם, and what are they? הם סותמים על הנשמות. הם יוצרים סתימה. הם יוצרים מיסוך. הם לא מניחים את הנשמות להתלבש באור העליון כמו שהיה ראוי להם, כן? בדרך כלל הערפל זה משהו מקודש, אבל יש... יש ויש. יש, כאן אנחנו מדברים על השן של הגיהנום, לא על עמוד הענן. כן. אז מה שהוא אומר, הנשמה רוצה להתחבר, היא אמורה להתחבר, כל הבריאה שלה זה כדי שהיא תתחבר, ומגיע העשן מהגיהנום בגלל הלילה, ומערפל אותה ולא נותן לה, וממסך בפניה. כי אין הנשמה, הנה ההגדרה של מה זה נשמה. אין הנשמה אלא שכל עשוי להשכיל אור העליון של הכבוד אשר בעבורו נבראת. כן. כלומר, מה זה הנשמה? הנשמה היא שכל, היא תודעה, היא גוש תודעה, שהוא עשוי, הוא בנוי בשביל זה, הוא אמור להשכיל, כלומר להבין ולהתחבר לאור העליון של הכבוד. שכל זה משהו שיכול לכבוד, לא שכלי. כן, זה תודעה. תודעה. כן. של הכבוד אשר בעבורו נבראת. והנה תראה, כי האדם בנוי מנשמה וגוף, והתורה מפשט וסוד. ומי שמתעסק ומשתדל ברזי התורה, הנה לא די שלנשמתו באור ושפע מן המדרגה הראויה לנשמה, אלא גם לגופו בה מן המדרגה הזאת. וזהו השבח הגדול של מרי קבלה, כלומר של בעלי הקבלה, אלה שמתעסקים עם הקבלה, אלה שקונים אותה לעצמם, שכולם מתקדשים בקדושה עליונה, וכמוזכר בכמה מקומות בזוהר ובתיקונים. אך מי שאינו מתעסק אלא בפשט, הנה אין מגיע אפילו לנשמתו, אלא שפע ראוי לגוף. ונמצאת נשמתו חסרה הרבה, כן? It's very missing, it's very lacking. ולמה? משפט מפתיע. כן. משפט מאוד מפתיע. לא מפתיע שהרבנות באמסטרדם היה... שהעיסוק בפשט התורה הוא רק לגוף? שפע ראוי לגוף בלבד? זה לא רק לגוף, גם הנשמה מביא לנשמה שפע ראוי לגוף. נכון, ולמה? כי הכל נעשה בתודעה של עולם הזה. וזה משפיע גם על הנשמה. בתוך הספירה הזאת של העולם הזה. כמובן, התורה, לא העולם הזה, העולם הזה, אבל כן. אבל הוא מפשט, ואז הוא מפשט ורמזאים. סליחה, מה המילה? רזים, שדות. רזים, פרדס, פשט, יש שתי רמות ביניהם, ואולי הוא כאילו מצביע על הרמה הכי נמוך. ויש, אין הרבה אנשים שרק מתעסק בפשט. למה? בוודאי. יש את האנשים בדרש, בדרך כלל פחות, כמה דרש. אני חשבתי שמבחינתו פשט זה כל מה שהוא לא סוד. זה לא משנה אם זה גמרא. כאילו, he's just saying, just two levels, פשט ורמז. מבחינתי, אם הוא אומר שיש פשט וסוד, כל הגמרא נמצאת בפשט. ואז כל התפיסה הבסיסית שלנו, שאדם מעדן את נשמתו בלימוד גמרא, הוא בעצם אומר, לא כל כך, הוא נותן לנשמתו ממתקים בקטנה. זה בעייתי, זה... כן, זה משפט... לזה אני חוזר לפרדס. כן, אבל פה הוא לא דיבר על פרדס. טוב, נקבל? זה באמת בעייתי. לא, אני גם מבין למה הוא אומר את זה. זאת אומרת, בסופו של דבר, כל הגמרא היא עוסקת בדברים שקשורים לגוף. תבנה קצת יותר גבוה, תעסוקה קצת יותר נמוך, והיא לא עוסקת בשום דבר שקשור לנשמה. זו בעצם אומרת, אתה מביא לנשמה שלך שפע שמגיע מעיסוקים בעולם הזה. אז אני לא יודע אם הרמח"ל היה חותם, אבל אני מפרש את זה שזה... איך אני לומד?
יותר מאשר איזה טקסט. ואיזה תודה אני לומד, תודה פשט, תודה סוד. אני יכול ללמוד זוהר בתודה פשט. יפה. ובוודאי שאני יכול ללמוד גמרא, ובוודאי תנ"ך בתודעת סוד. השאלה היא לאן אני מכוון. אני מכוון לעולם הזה ולהסתכלות הטבעית של הדברים, או שאני מכוון לאלוקות שמעבר. כן. והנה, כפי יתארך הגלות, כך גבר החושך על הנשמות. כן, ככל שזה נמשך יותר. נפלנו יותר ויותר עמוק לתוך השינה, ולתוך השנים האלה. וידיעה זאת הלכה ונסתלקה בישראל. ורע אחד גורם רעות הרבה. כן? שזה תמיד הכלל. זה מתחיל מלאבד את הראש, ואחרי זה הכל כבר מדרדר ומדרדר עד שקשה לתקן. כי כמו שחסרה הידיעה הזאת מישראל, כן חסרו הרודפים אחריה. כמה אמרם זיכרונם לברכה, מילתא על לבושה הוא יכירה. מי יודע מה המקור? מעיל דמיו יקרים למי שרגיל ללובשו. לא, יש רש"י, אין מקור, בסדר. מעיל דמיו יקרים למי שרגיל ללובשו. כלומר, לפי שאתה תלמידו של רב, הנה את מקור. לפי שאתה תלמידו של רב ורגיל בשמותיו, אתה מחזר אחריהם. כנראה היה שם תלמיד של הרב שקראו לו רב, והחבר שלו אמר לו, אני מבין למה אתה כל הזמן רוצה לשמוע דברים מהרב הזה, מהרב שלך, כי אתה מכיר, אתה יודע להעריך את האיכות של זה, בגלל שהתרגלת לזה. אותו דבר, המשל זה שהמעיל, מעיל חסר למי שרגיל אליו. מעיל יקר. אני חשבתי על משהו מאוד דומה, that explains this, היום כאילו, אני לומד שמואל, בשמואל ב', פשוט, באמת, מסכן, שאחרי שדוד עושה את העבירה עם שזה העבירה עם בת שבע. כן. בת שבע. then ממש אחרי, ופרק, או שתי פרקים אחרי, הבן שלו עושה אותו דבר, יותר גרוע. משום שלו. It's like the two worst sexual things in all of Tanakh, well not the two worst, but כאילו זה ממש ברצף, זה כמו, דוד, אתה הלכת קצת, כן, זה דוגמה והוא הולך קיצוני, הוא עושה אונס, אשכרה אונס. זה דוגמה למה שהוא אומר פה, רע אחד גורם רעות הרבה. חז"ל אומרים על זה, מי שבאו אליו איסורים יפשפש במעשיו. שוב? מי שבאו אליו איסורים יפשפש במעשיו. משפשפש. יפשפש. לחפש. בדיוק. אם באו אלינו זמנים קשים, קשה לנו, רע לנו, כואב, סבל, אז תבדוק מה עשית לא בסדר. עכשיו, אם אתה בודק ורואה שהכל כן בסדר, יתלה בביטול תורה. אז כנראה ההנחה היא שלא מספיק העמקת בחוכמה, לא מספיק העמקת בתורה. למה? כי התורה זה המקור של כל הדברים. אם התורה בסדר, הכל זורם משם. אם התורה הולכת לאיבוד, אז הכל משם מתחיל להתפרק, עד שכבר קשה להבין מאיפה מתחילים להחזיר. וזה מה שהוא אומר פה, בגלל שאנחנו לא יודעים את החוכמה, אנחנו גם לא מבינים מה חסר לנו, מילה אנחנו גם לא רוצים, לא מחפשים את זה, לא דורשים את זה. אם אנחנו לא דורשים את זה, אנחנו גם לא נבין את זה כשזה כבר כן יהיה, כי כבר לא יהיה מי שילמד. גם מבין אלה שכן למדו, כולם למדו חצי כוח, כי לא הבינו כמה זה באמת חשוב, כי זה התחיל ללכת לאיבוד. אז כמו שאמרנו, ההתחלה של הכל זה הראש הולך אז כאילו. זה הוסיף חיסרון על חסרון הידיעה. וכל שכן שחסר התאווה אליה, כן, צריך ללמוד עם תאווה. אם לא מבינים את החשיבות, התאווה פחותה. ובעוונותינו הרבים, הריחוק הולך ונוסף מדי יום ביומו. וברבות החושך והאפלה, כבר בנתה היא, כוונה סדרה אחרא, כמו שאומר בצדק, נבשרים על הדבר הזה. ושפכה כמה סוללות וכמה מקרים שקרו בעולם, כן, שבתאי צבי, וכמה טענות וספרות רעועות להרחיק החכמים מן הלימוד הזה. למען אשר כל ישראל בתרדמת גלותם, הכבדה מכובד האבן ונטל החול. כלומר, יש לנו כוחות פעילים שהמטרה שלנו להרחיק אנשים ממה שבאמת יעזור להם, במקרה הזה הקבלה. כובד האבן. כובד האבן ונטל החול פסוק ממשלי, שהוא אומר, אבן זה דבר נורא כבד, חול זה דבר נורא כבד, אבל טיפשות יותר כבדה משנה. מדהים. כן, כן. רשב"י הקדוש, קדוש ישראל, צווח ככרוכיה, הוא צווח, מה זה כרוכיה, אתה יודע? לדעתי זה אגור. אגור? האלה בחולה. כן, תודה. אז הוא צווח כמו אגור בכל הפינות והצדדים מן הזוהר והתיקונים, שאין תיקון לשכינה הקדושה כי אם ברזין דאורייתא. ובשעה שלא יש קבלה, כלומר שהקבלה חסרה מהעולם, נאמר ונהר יחרב ויבש. שהנהר של השפע האלוקי שזורם לבריאה הוא זורם לשכינה. הוא מתייבש כשאנשים לא לומדים את העומק, את הסוד. אז יקראוני ולא ימצאנוני וגומר. ובראה מהמנה פרשת אמור אמר, אבל רבנן, אבל חכמים, אוי לכם שאתם אוכלים את התבן של התורה, ואתם לא יודעים את סודות התורה.
אלא את הכלים והחומרים של התורה. הם באמת רואים, אני ידעתי את זה, אבל באמת חשתי את זה, איך שהדורות האלה ממש רואים את הזוהר כמו טקסט חי. כאילו, שקדוש ישראל צבח קורא בכל הפינות וצדדים מן הזוהר. כן. כלומר, המקרא. המקרא, הטקסט. המקרא. הטקסט. הקול של רבי שמעון צועק מתוך הטקסט, זה מה שאתה אומר. זה לא, או קדוש ישראל זה לא, או שמעון רשב"י קדוש ישראל. כן. אבל גם הזוהר הוא אמוציונלי כזה, כל הזמן רבי שמעון בוכה וצועק וכל הזוהר ככה. חשבתי שזה אומר אלוהים. אוקיי. אוקיי. והנה אראה אותך יתרון... אוקיי. והנה אראה אותך... אוקיי, אז זה מה שהיה לנו עד עכשיו. כלומר, הקבלה מלאה בצעקה הזאת לקבלה, שרק זה מה שיכול לעזור. לשכינה. ועדיין אנחנו מתרחקים מזה עוד ועוד בגלות. והנה אראה אותך יתרון אחד גדול, אשר לדרך הקבלה מדרך הפשט. כן, כלומר, יש פה איזה שימת לב לאיזשהו הבדל בגישה, שבו אנחנו רואים את היתרון של הקבלה, הדרך של הפשט. פשט הוא מתכוון פה גם ללימוד פשטני של התורה, וגם לדרך הפילוסופיה, והמוסר לפי הפילוסופיה היהודית. הנה לפי הפשט, כל דברי העולם הזה הם דברים גופניים וחסרונות של אדם, להיותו עפר מן האדמה. והרוצה להיות חסיד, לא יוכל אלא לפרוש מן ההנאות כל מה שיוכל, ולא יהנה אלא מה שמוכרח לו לחיותו. כן, זאת דרך המוסר הפילוסופית היהודית הפשטית. זה מה שהוא אומר. כן, כן, זה לא הקבלה. רגע. וגם בזה ייזהר בכל דקדוקיה וחומרותיה השייכים הדבר ההוא, אז יהיה חסיד ששר מן הרע, והמעשה ההוא יישאר טוב, לפי שאינו אלא הכרחי כדי לחיות. וגם נמצא שיהיה עבודה להשם, כיוון שהוא עושה לחיות כדי לעבוד את בורו, כמו שאומר הרמב"ם, שהחכם עובד את השם אפילו כשהוא עושה דברים שוליים, כמו לאכול או לישון, כי הוא עושה אותם כדי שהוא יוכל לעבוד. אז בעצם הוא כל הזמן בעבודת השם. זה הדרגה הכי גבוהה שאפשר להגיע לה לפי הדרך הזאת, שהיא לפני הדרך של הקבלה. כי בכל זאת, כן, כמו שהוא אומר, אך עם כל זה, הנה לא ישוב עצם המעשה שלא להיות חסרון אנושי. ואם גם זולתו היה אפשר לעשות, היה יותר טוב. היה עדיף לא לישון, אנחנו יכולים לישון, אז גם השינה הופכת לך לגמרי חשוב. ואותו דבר עם כל הדברים, כן? כלומר, בעצם זו דרך סגפנית שרואה את החומר כשלילי, ובצדק מבחינת רמח"ל, אבל תכף נגיע, ויוצרת הפרדה בין העולמות. והקבלה עכשיו נראה. יתרה הקבלה, כי הנה לפי דרכה, המעשים עצמם חוזרים להיות טובים ותיקונים עליונים. היינו, כי כך הכין הרצון העליון, שיהיו דברי העולם הזה מתקדשים על ידי מה שהאדם משתמש בהם לצורכו והנאתו. כן? צורכו, זאת אומרת, צורכו של הבני אדם? של האדם. האדם הוא כמו מקדש, אם הוא עובד נכון. הנאתו של האדם. כן, כן, של האדם, בדיוק ככה. האדם הוא כמו מקדש, כן. אם אנחנו עובדים נכון, אז העולם מתקדש דרכנו, העולם הופך לקדוש דרך הצריכה שלנו. כן. והיינו, כי דברי השמיים הם כולם מקודשים. כן? עכשיו העולמות העליונים, העולמות המלאכיים הם מקודשים. וסוף העולם להיות כולו מקודש. הארץ וכל אשר בא, כמו השמיים וכל אשר להם. הכל יגלה את כבוד השם. וכל עניין זה מסרו ביד האדם. כן? התכלית הזו שהעולם כולו יהיה קדוש, זה העבודה שלנו. והוא סוד השמיים שמיים להשם, והארץ נתן לבני אדם. כי השמיים הוא הכינם בכל שלמותם. אך הארץ מסרה לבני אדם שהם יתקנוה, כן? בשעת הפסוק אנחנו קוראים אותו, אנחנו אומרים השמיים שמיים להשם, הוא שם, הארץ נתן לבני אדם, אנחנו פה. אבל הרמח"ל אומר, השמיים נתן לבני אדם לעשות גם אותה מקודשת, כמו השמיים. כלומר, הארץ נתן לבני אדם לעבודה, כדי שהיא גם תהיה להשם. והיינו, כי ניתן הכוח לאדם שיהיה הוא ממשיך כוח השכינה ואורה למטה, על ידי נשמתו. אוקיי? שזה בעצם הוורט, כן? בדיוק זה החידוש הגדול, שבתורה יש לנו את היכולת לא רק לעלות בתודעה שלנו למעלה, אלא להביא את הקדושה לחומר. כן. וזה מה שהנשמה עושה כל הזמן. מסנרת אור, ואז כל דברי העולם הם לשימושנו, כן? נתן כל דברי העולם לשימושו, שעל ידי זה נתקנים גם הם. וכוח הקדושה שהמשיך מתפשט גם עליהם. כמו בן אדם שיש לו, לצורך הדוגמה, חמור, והבן אדם הזה, נגיד רבי פנחס בן יאיר, הוא צדיק מאוד גדול, אז הקדושה עוברת גם לחמור. כן.
כל החיים. ויפתח אדוני את פירתו. זה דוגמה מבלעם, כן, אבל אותו רעיון, כן. אוקיי. לא אותו רעיון, אבל בסדר. או סתם, לא יודע אם אתם מתחברים לזה, אבל יש כזה, המקל שאיתו הלך החוזה מלובלין, שעדיין רץ ונמכר בהמון שקלים. זה לא רק עניין של סלב, אלא כאילו האמונה שבאמת יש משהו מהכוח שלו בתוך. בעיניי זה תרגיש של שבת, שהכל כאילו הופך להיות כאילו ארנון. בבית אנחנו לבושים וכל אוכל. ארנון? ארמון. המון. כן. המון. כן, אלא, בדיוק. עכשיו תראה, אלה שצריך לדעת הדרכים איך להשתמש מן העולם, כן? כדי שיהיה תיקון לתשמיש ההוא ולא קלקול חס ושלום. כלומר, הידיעה שאנחנו מקדש זה לא מספיק, צריכים לדעת איך לעשות את זה. כי צריך לפרוש מן ההנאות בימי החול. כי אין ריבוי התשמיש ההוא מתקן אלא מקלקל. מפני הדרכים והחוקים שכבר חקק הרצון העליון לזה. וכן צריך להיזהר בכל החומרות והדקדוקים. כי זולת זה הנה הסתרה אחת מתערבת חס ושלום באמצע. ונמצא מקלקל ולא מתקן וכמבואר במקומו. כי העניין הזה צריך באור רחב ואין כאן מקומו. איך לעשות את זה ולמה דווקא בדרכים האלה. אך כשנעשה המעשה בדרך הראוי, נמצא הוא עצמו תיקון. וזהו דבר כולל בכל דברי העולם והטבע. זה משפט חשוב, כי מה שהרגילה זה בעיקר את הכוונות של האכילה. ואיך אני יכול לאכול? בצורה שהאכילה שלי תהיה כמו אכילת קודשים ותקדש את האוכל. אבל מה שהרמח"ל אומר זה בכל הדברים. סליחה, מה זה ואין כאן במקומו? הוא אומר כאילו זה הסבר ארוך, אני לא נכנס לזה. אוקיי. זה משמעות המילים האלה. וצריך לדעת פרטיות הדברים, כדי ללכת הכל בדרך זה. ואז ימצא האדם במעשיו כמלאך השם צבאות ממש. כן. יש לנו את היכולת לא רק להתנתק מהרע שבחומר, אלא לקדש את עצמנו ואת החומר, ולמצוא את הדבר ההרמוני וליצור את השינוי, כן? מעניין שהוא משתמש בהשם צבאות, כאילו הצבאות זה בדרך כלל מסמן כאילו את המלאכים איכשהו. כן, הוא אומר, האדם יהיה כמו מלאך. אתה חושב שצבאות אומר... לא, יש ביטוי כזה, מלאך השם צבאות. כן, והוא משתמש בזה עכשיו, זה מעניין, זה לא... כן, כי האדם נעשה כמו מלאך. נמצאת חוכמת האמת מפרשת עניין הקדושה והשראת אלוה ברוך הוא על בריאותיו והידבקו בהם. אז עכשיו אנחנו כבר מתקרבים להגדרה. כלומר, קודם ראינו את העניין הזה של לפתוח את השמיים, לראות את כל ההנהגה. ברגע שאתה רואה את האמת כולה, אז אתה מבין איך הכל זה עניין אחד, נמשך מראשית עד אחרית, שכולו טוב וכולו מתוכנן וכולו חכם. וזה ההגדרה שלו במקומות אחרים. כאן הוא נכנס לעניין קצת יותר פרטי, שזה הקשר הזה שנוצר בין הבורא לבין הנברא. והוא עניין מלאה הארץ קנייניך, שזכרתי למעלה. כי העיקר מה שהקדוש ברוך הוא רוצה בעולמו הוא זה. כי העיקר מה שהקדוש ברוך הוא רוצה בעולמו הוא זה. להיות כל ענייני העולם תיקונים ממש וענייני קדושה. ושורש כל מה שהיה ושיש ושיהיה בעולם הוא זה. כי חשק הרצון העליון להיות מקרב לו האדם, לשרות עליו, כלומר שהבורא ישרה על האדם, ולהידבק בו. כלומר שהאדם ידבק בבורא. וואו, זה משהו, זה מדהים, אני תמיד חושב בפשטות המלאה הארץ קנייניך, כאילו שהוא מציע את הכל, אבל זה יותר בסגנון של תהילים שמדבר על כאילו התקופות משיח, כאילו בזמן הזה, ומלאה קנייניך שכאילו כולם ידועים, זה משהו עם הזהות, ואנחנו קיימים, או אין בלבדו, שכולם, we're all going to experience ourselves as being Hashem's possessions, קנייניך. That's what he says. כן, אתה הבנת את זה? הוא אומר כאילו, התכלית זה להגיע למצב של מלאה הארץ קנייניך, שכל העולם יהיה קניינו של הקדוש ברוך הוא. הדרך לשם, זה הדרך שאתה... אבל זה ידוע שכל הכל שלו, אבל אין את זה בחוויה. כמו שאתה אומר, מאיר. המטרה שלנו זה להגיע לשם. לכן גם שני הדברים קשורים, כן? אמרנו, מצד אחד לראות את התכלית ולראות על מה הכל הרוג, על מה כל העולם הרוג, ומצד שני העניין הזה של הקרבה זה אותו דבר, כי זאת התכלית. התכלית שכל העולם מתקדש, כל העולם יהיה קניינו של הקדוש ברוך הוא. שנבין שזה קניינו. כל העולם יהיה מתוקן. כל העולם יהיה מתוקן. שנבין שזה קניינו. כן. שנחווה. נחווה. ושורש כל מה שהיה ושיש ושיהיה בעולם הוא זה. עכשיו, תקשיבו למילים. כי חשק הרצון העליון להיות מקרב לו האדם,
לשרות עליו ולהידבק בו. עכשיו, למה דווקא האדם? ורצה באדם דווקא, יענו חביב לו יותר. ממי? אז כאן מה שעומד ברקע זה המלאכים. גם החיות, אבל גם המלאכים. הוא לא באדם יש מזכיר את החיות, אבל... באדם יש משהו מיוחד שהוא מסביר אותו עכשיו. ואתה מבואר, כי האדם הוא העובד עבודה ממש, הלוחם עם היצר הרע. הוא מכבד להשם יתברך יותר מכל שאר הנבראים. כי כיוון שאין בהם יצר הרע, אין כבודו של מקום עולה כל כך מעבודתם, כמו שעולה מן עבודת האדם. בדיוק. שהוא צריך לעמוד נגד כל המלחמות הקשות שעושה לו יצרו. הכל בעבור עבודתו של מקום וכבוד שמו, והכל בבחירתו, מה שאין כן כל שאר הנבראים, שאין להם בחירה, כי אין בהם כל כך את הרע. ולכן גם הם יכולים להתמודד איתו, ולכן הם לא עושים את התיקון. ולכן גם הם פחות חביבים, כאילו הם פחות העיקר. ונמצא שהמציא הרצון העליון את הנמצא הזה, וגם נתן לו את העבודה הזאת. וכנגד זה מחבבו ואוהב אותו הרבה. והנה על כן שם דרכים גדולים וחוקים מופלאים לאדם הזה, להיות מתקן את עצמו ואת מקומו שהוא זה העולם. אני אקרא את המשפט הזה ברשותכם. והנה על כן שם דרכים גדולים וחוקים מופלאים לאדם הזה, להיות מתקן את עצמו ואת מקומו שהוא זה העולם. והשכינה מתנהגת עם האדם הזה ועם כל התלוי בו בהנהגה גדולה ועמוקה מאוד. וכוונתה לקדשו, כן, ההנהגה הגדולה ועמוקה מאוד זה כל ההיסטוריה, עם כל האפשרויות השונות שנפתחות כל הזמן ונסגרות לפי המעשים שלנו, אבל כל זה הולך למקום אחד, שזאת המטרה שאנחנו מדברים עליה. הכוונה היא לקדשו, לקדש את האדם ולקדש את כל התלוי בו, שזה כל העולם, ולהעביר את המניעה, שהוא יערה שהיה מכביד עליו, ושגרם לו כל התורך הגדול וכובד המלחמה. וכללות כל הדרכים והחוקים האלה הוא חוכמת האמת הזאת. כלומר, במילים שלנו, כללות חוכמת האמת זה ההסבר של הדרך שבה העולם מגיע לתיקון שלו, הדרך שבה העולם מגיע לקרבה של הבורא ולקדושה שלו, ואיך שזה קורה, זה בעצם כל העולם. זה מסביר את כל העולם. מהזווית הזאת. והנך רואה כי עניין זה הוא עניין נכבד מאוד. די לומר שהוא עניין פשטות קדושתו יתברך שמו בעולמו וידבקו עם נבראיו. היוכל להיות דבר נכבד ונורא יותר מזה? ועוד שבזה תלוי כל ההנהגה, כמו שאמרנו למעלה. אז חושב שנעצור בערך כאן. בהמשך הוא אומר שבזמן הגלות החושך גרם לזה שזה יהיה פחות מובן, ואחרי זה נהיה עוד יותר פחות מובן, בגלל זה באמת רק קודים, שזה לא הוסבר בצורה שקל להבין אותה, ולכן מגיע הוא, הרמח"ל, ומחבר את הספר הזה חוקר ומקובל. ושאר הספרים שלו. תכינו לזה כאן. זהו, אני אסיים במילים של בעל הסולם, שאותו לא הזכרנו, אבל הוא פה, בהיסטוריה בשלב בעל שם טוב זה בעל סולם? לא, בעל סולם זה כבר חכם אחר, שהוא כבר במאה ה-20, בעולם של המודרנית. איפה רמב"ם נכנס בכל פה? אני אגיד לך אחרי. אז הוא אומר שכל חוכמה יכולה להימדד לפי החשיבות של המושא שאותו היא חוקרת. רפואה, המטרה שלה זה להציל חיים. כן. אז זו חוכמה מאוד חשובה. אני לא הבנתי. איך אתה מודד ערך של חוכמה? ערך של תחום דעת, תחום ידע מסוים, לפי הערך של מה שהוא חוקר. למשל, ידע על זבובים זה חשוב, אבל פחות חשוב לענייננו מידע על מוח האדם. זאת אומרת, הדבר הכי גדול שיכול להיות זה החיבור הזה בין הבורא לנברא. ואת זה הקבלה מלמדת. אז לכן זה נחשב את החוכמה הכי חשובה בעולם. זהו עד כאן. וואו. איפה רמב"ם נכנס? נקסט is, אני כבר אענה לך. מה התכנון? תכנון זה לא לסיים את המאמר הזה, אז מי שרוצה שיקרא אותו. עד הסוף אנחנו פשוט נעבור לנושא של תכלית הבריאה, שנגענו בו עכשיו. אפשר לקחת את זה? נגענו בו עכשיו די לעומק, אבל... אבל ממשיכים בקטעים מתוך מתוך רגע ומקובל? לא. לא. כל פעם אתה תביא מספר אחר לפי... זה הספר המרכזי, ואני אביא גם הרחבות, כי אני רוצה לא להיות רק עם הרמח"ל, אלא גם להביא רמח"ל, בעל הסולם, חב"ד ורב קוק. אז הבסיס שלנו זה הרמח"ל, ואז נצא גם למקומות האלה לראות מה קורה שם. נקבל איזה תמונה מגוונת. זה הרעיון. שר כוח. שר כוח. תודה רבה. אז בשמחה. אז הרב